אנחנו 7 שנים חיכינו לילדים. 7 שנים לא נכנסתי להיריון. כל העולם ואחותו, לקחו תפילות עליהם, ומעשים, ומה שלא יהיה. ועברנו ג'ורני קשה עם זה, ממש. כאילו, אתגרים לא פשוטים בכלל. איך את שמה, נגיד, עם השיחות עם השם, עם החזרה בתשובה? עם השיחות עם השם, זה בדיוק... למה אתה עושה לי זה כאלה? לא, ממש לא. לא? לא. הפוך. אולי זה לא אמיתי, אולי זה לא אמיתי, 7 שנים, כאילו, עוד שנה. כאילו, מעניין אותי מאיפה הכוחות. אז היה לי שיחות. ב4 בבוקר הייתי יוצאת, מדברת איתו פשוט, ומבקשת, ואומרת לו, אתה הכל יכול, כאילו, מה זה בשבילך לתת לי? רק אתה יכול לתת לי, ואני מאמינה בך, כאילו, האמונה והביטחון הייתה טוטלית שהוא ייתן, ולא משנה מה. וזה היה התקופה של הבנייה, של הקשר שלי עם השם. כאילו, 7 שנים האלה הכינו אותי לעוד שנים אחרי כן, כאילו של האתגר הרבה יותר קשה. וזה היה פשוט 7 שנים שהייתי, היום אני מסתכלת עליהם כמתנה עצומה, כי למדתי מלא, כאילו הייתי חורשת את התהילים, חורשת שיעורי תורה, למדתי פשוט כל כך הרבה מה שלא למדתי בחיים. כאילו אני לא יודעת סמינר, לא הייתי בסמינר, לא הייתי, זה פשוט היה הזמן שלי ללמוד, להתחבר להשם, לגלות את עצמי, ממש. והכי הרבה זה באמת כל התפילה, כאילו היום ברוך השם אני יודעת את תפילה, אבל הכל זה היה כי למדתי, היה לי את הזמן, לאישה רגילה שיולדת תוך שנה אחרי הנישואים, אין לה את הזמן לדברים האלה. ולי היה 7 שנים פשוט להתחבר וללמוד השם, כאילו הייתי עושה מניינים, הייתי הולכת לנץ בשבת, כאילו כל בו, הייתי הולכת לנץ, כאילו זה הייתי עם נועם, הוא היה תלמיד חכם, אשת תלמיד חכם, הייתי הולכת לשיעורים, הייתי ממש סופגת ממנו, הוא היה ממש תלמיד חכם, הוא היה לומד המון, והוא היה לומד לסמיכה לרבנות, ופשוט הייתי יושבת ולומדת איתו, למדתי מלא. עוד הפעם, היום אני יכולה להסתכל ולהגיד שזו הייתה תקופה פוריה ביותר, אבל יחד עם זאת, מאוד רצינו ילדים. אבל הרצון הזה, והכיסופים האלה, והתפילות, באמת, אחרי 7 שנים נפקדתי בתאומות, גם אחרי טיפולים מאוד אינטנסיביים וזה, וביום שהם היו בניקיון, ילדתי בשבוע 36, זה כאילו חודש לפני הזמן, אז הם היו בניקיו, וחזרתי הביתה עם נועם, ונועם הרגיש ממש ממש לא טוב, נתחיל? כן. כן? בהחלט. גלית הורוביץ. אז אנחנו מצטלמים? אנחנו כן, זהו, עכשיו הכל און. יפה. ככה אותנטי, נתחיל את זה, אין איזה עכשיו פתיח גנדיוזי, ואלן ומה עניינים, ואנחנו זה ככה. טוב, מעולה. אותנטי. מאי, כל כך הרבה זמן ניסינו. באמת המון. שתדעי לך, אלה שזה ככה מניעות על מניעות, זה עכשיו אנחנו שבוע פה מדברים. בעזרת השם, כן, אני יודעת. שלומי אמר לי, טוב, תחזרי, אני אלך לעשות ערבית, אמרתי לו, אני לא יודעת מתי אני אחזור. ממש. זהו. כי, וואי, יש לי כל כך הרבה מה לשאול. וואו. אני חושב קודם כל, מה שאת עושה היום, מה שאתם עושים היום, כאילו, אני רוצה להגיע לזה, אבל כן מעניין אותי כל הסדר השתלשלות, בראשי פרקים כזה לפחות, כן, שכדי שנגיע לזה ולמעבר, אז כאילו קצת רגע עבר, קצת כאילו, על הג'רני שלך, כן, לא, אבל על הג'רני של התשובה. על הג'רני של התשובה, זה למה שבאתי היום. בדרך כלל אני מדברת באמת על הג'רני שעברתי, עם בעלי המנוח, ואיך שהגענו לזה וזה, ואיתך פשוט רציתי לדבר על הג'רני של התשובה. כן. כי זה אתה, כי אתה מזכיר לי את עצמי כל כך, וכשאני רואה אותך, אז אני חוזרת לעצמי בגיל 20, ואני באורות רק מלחשוב איך הייתי פעם. אשכרה. זה מדהים, זה מדהים. אבל זה משהו, היום ככל שאני יותר בזה, יותר בדת, יותר קרובה להשם, אני מבינה שזה מתנה. זה מתנה שהשם נותן לבן אדם להכיר אותו, ולדבר איתו, ולאהוב את השם. עכשיו, זה כל כך מצחיק, לא עם כל בן אדם אפשר לדבר על לאהוב את השם, כי המון אנשים דתיים, הם לומדים תורה, והם מבינים תורה, אבל
האהבה של השם זה אהבה מבחינת, אוקיי, אני אוהב כי אני צריך ללמוד. זה לא אהבה מבחינה של ממש לאהוב את השם, כמו זוגיות, כמו אהבה של, ממש אהבה. ואני זוכרת שפעם אחת דיברתי איתך, ואמרתי לך, זה ממש לחשוף לשם ולאהוב את השם, ואתה ממש הבנת מה אני אומרת. ממש. שזה כיף. אז זה ממש מתנה. ועוד הפעם, זה חיים, כאילו, זה צריך לעבור, הייתי צריכה לעבור הרבה דברים, ואני עוד עדיין עוברת ולומדת, אבל להגיע לקטע של ממש לאהוב את השם, זה מיוחד. יש, לא זוכר מי ראיתי, קוראים לו אורי, הוא מסתבר שהוא, אני לא הכרתי אותו, אבל ראיתי כמה סרטונים שלו, אני אראה לך אחר כך, בחור מאוד מעניין, כמו אמן כזה שסופר או נותן דברים, ממש הוא מדבר מאוד יפה, והוא נתן איזה משהו שם, רשום, איילת אוהבים, על התורה עצמה. אז התורה כאילו הגיעה עם קודשא ברוך הוא ואורייתא, כול אחד. זה בזוהר, זה אחד, זה לא אני והמחשבות שלי, זה שני דברים. זה הם אחד, כאילו זה החוכמה שלו ירדה לפה. והוא אמר איזה משפט שכאילו הגניב אותי, הוא אמר, זה כמו איילת אוהבים, כאילו כמו אישה, להתעלס איתה בלילה. שלפעמים אתה נכנס לתורה ואתה כל כך, כאילו, אתה מתפנק עליה. בדיוק, זה עונג. זה עונג. עונג. וזה, כמו שאתה תואם איזה משהו טעים, ועכשיו בן אדם יכול לשמוע את זה, אני לפני 3 שנים אני שומע את זה, על מה אתה מדבר בכלל? נכון. כאילו, כולה לקרוא, כאילו, מה אתה מדבר? סיפורים גם שלנו, באנו, מה דיבור? אבל זה כמו שבן אדם אוכל משהו מאוד טעים, והוא מת שבן אדם, בוא אחי, לא, אני לא אוהב את זה, אחי, בבקשה, מה עזוב לא אוהב, לא, אני לא, אחי, אני מכיר את זה, אתה לא, בבקשה, קח ביס. נכון. מעניין כי את אומרת שהזכות הזאת, זאת אומרת, זה מתנה שניתנה לבן אדם להכיר את הקדוש ברוך הוא. בדיוק, אני אפילו מדברת על מעבר, לא על אקשלי, על לימוד, על הקדוש ברוך הוא. מערכת יחסים. בדיוק. עליו, על לאהוב אותו, על המערכת יחסים של להתענג עליו, ממש עליו, כאילו, על היחס שהוא נותן, על השמירה שהוא נותן, על האמונה ועל הביטחון שהוא נותן, כאילו זה כמו לדבר על בן אדם, חלילה, אני לא משווה את הקדוש ברוך הוא לבן אדם, אני משווה את המערכת יחסים. כן. וזה משהו ממש מיוחד. וזה משהו, אם אני הולכת אחורנית, לפני, לא יודעת מה, 30 שנה, מה שאני זוכרת עצמי תמיד זה הולכת לבית כנסת עם אבא שלי, רק בחגים. והייתי משוגעת את זה, הייתי הולכת עם אבא שלי, הייתי גרה בערד, כשהייתי בתור ילדה, ואז בגיל 12 עברנו לירושלים, לגבעת זאב, ומול הבית שלי היה בית כנסת. וזה ממש מצחיק, אני זוכרת שהייתי בת 12, והלכתי והחלטתי שאני בתשעה באב רוצה לשמור תשעה באב, לצום. לא יודעת למה, זה מה שהחלטתי. והלכתי לבית כנסת שהיה באמת ממול הבית שלי, ובלילה, כי ידעתי שבלילה צמים, אז הלכתי וחזרתי, וראיתי שזה מאוד קרוב, וכזה נקשרתי לבית כנסת, היה לי משהו מעניין כזה בבית כנסת הזה. והתחלתי ללכת כל יום שישי לבית כנסת. השירים של הקבלת שבת, הם מילאו לי את הלב. כן, זה משהו שם. זהו, והייתי הולכת עם מכנסיים, הולכת עם חצאית, כאילו מיני, פשוט הולכת ונהנית מהבית כנסת, והבית כנסת הזה נהיה כאילו המקור, חיות, kind of, כי היה לי איזה קטע, הייתי, כאילו, עברתי דירה, עברתי מערד לגבעת זאב, והחיי חברה היה מאוד מאוד דבר חשוב, אז לא, ואני בן אדם שלומד, אז לא למדתי בשנה, זה היה כיתה זין, ואז הגיע הזמן התעודות, והייתי, שקשקתי מהראש שלה, אמרתי, וואי, הלך עליי מה יהיה לתעודה, אז הלכתי לבית כנסת, הלכתי ביום, זה היה לא יודעת מה, יום רביעי, משהו כזה, באמצע היום, הלכתי לבית כנסת, אז הגבאי היה שם, אמרה לי, איך אפשר לעזור? אמרתי לו, אני לא יודעת, אני רוצה ללכת לבית כנסת, אז אמר לי, את רוצה סידור, את רוצה להתפלל? אמרתי לו, אוקיי, אז הוא נתן לי סידור, פתח בשמה ישראל, ואמר לי, הנה, את יכולה לקרוא מפה, והראה לי את כל השמה ישראל. עכשיו, אני בור ועם הארץ, לא יודעת בכלל מה זה. אז אמרתי לו, וואי, את כל זה לקרוא? אז אמר לי, כן, פעם ביום תקראי את זה. וזה היה הסידור הראשון שלי, ולקחתי אותו, ושמתי אותו על השידה שלי, וזה באמת מה שהייתי עושה כל יום, הייתי קוראת את זה. והייתי פשוט אוהבת את זה, ועשיתי דיל עם השם, כאילו הייתי הולכת לבית כנסת ואומרת לו בדרך, אם אתה תעזור לי ותעשיתי לי תעודה טובה,
אני אעשה ככה וככה, הייתי ממש עושה דילים איתו, והוא עזר לי, והיה לי תעודה מצוינת. בת 12. בת 12. וואו. זה היה איזה ניצוץ שהיה לי תמיד אהבה אליו, לא יודעת, צמחתי עליו, דיברתי איתו, אבל השוונג הרציני התחיל רגע, ואז קאט. לא קאט, תמיד היה לי אותו. תמיד. לא, אבל כאילו מבחינת... לא, הייתי הולכת בימי שישי לבית כנסת. בימי שישי. כאילו היינו הולכים, עושים, ההורים שלי היו עומדים, גם כשהיינו נוסעים, בוא נגיד, לסבתא שלי, אז קודם כל גלית הולכת לבית כנסת, ואז אנחנו כולם נוסעים. הם תמיד היו מחכים לי. הקטע הוא של ללכת לבית כנסת ביום שישי, היה חוק בל יעבור. אני זוכרת יום אחד שהיינו אצל סבתא שלי, ודודים שלי היו וזה, אז אמרו לי, אמא שלי, מה הקטע של בית כנסת עכשיו איתה? אז היא אומרת, אז אמא שלי אומרת, זה הבילוי שלה, ואני, מה זה נפגעתי? אמרתי לה, אמא, זה לא בילוי, זה בית כנסת. אבל היא התכוונה כאילו להגיד שזה התחביב שלה. זה הפן שלה. זה הפן. זה פשוט היה, אני הייתי אוהבת את זה, ואז הייתי הולכת גם בשבת. כאילו הייתי הולכת בשישי ובשבת, ואז כשהתבגרתי יותר... מה תפס אותך שם? התפילה. החזנות, האנשים, כולה, כאילו, מה, יודעת להצביע, נגיד? זו שאלה ממש יפה. גם התפילה, כי מאוד אהבתי את השירים וזה, והתאהבתי שם באיזה מישהו. אוקיי. גם. אז גם. אבל זה גם, אבל זה, העיקר היה באמת ללכת לתפילה, ולשמוע את התורה, ופשוט אהבתי את זה, ממש אהבתי את זה. אהבתי את זה מאוד. ולא רק זה, הייתי הולכת, אני לא אשכח, היה שם רב צעיר חדש, ויום אחד באתי לשם בסליחות או משהו כזה, אז אשתו ראתה, תשאלתי איך קוראים לי, תראה גלית, אמרת לי, וואי, בחיים לא שמתי את השם הזה. 9 חודשים לאחר מכן ילדה, והיא קראה לה גלית. וואו. בלבת שלה, הבת של רבנית, גלית שמחה, וואו. כאילו, ממש כמו השם שלי. ופשוט, לא יודעת, זה הייתה אהבה. מה זה הייתה? שם התחילה האהבה. ואני זוכרת שהייתי בצבא, אז עברתי למהלכה לגור את הסבתא שלי, כי ההורים שלי עברו ללוס אנג'לס, לא, סליחה, ללס וגאס. ומה, ולא עברת איתם כאילו? לא. למה? כי לא ורציתי לוותר על הצבא. כאילו, וואו. זה היה או לדחות את הצבא, או לעבור. ואמרתי, אני לא דוחה. אז עשיתי שירות, הייתי חיילת בודדה. שנה הייתי, כאילו, ההורים שלי היו איתי, ושנה באמת הם נסעו, והייתי אצל סבתא שלי. ותראה איך הקדוש ברוך הוא משגיח עליי, שאיפה שהייתי בצבא, היה איתי גם נחל, שהם כאילו חיילות דתיות, שהייתי שומרת איתם לפעמים שבת, משם למדתי ברכות השחר מהם, היה לי זמני תפילה בגללם. וואו. כאילו הקדוש ברוך הוא אשכרה סובב לי את הדברים בצורה מדהימה, ממש לקרב אותי לדרך שלו. כן. וכשהייתי חוזרת הביתה, אז כמובן הייתי הולכת ליום שישי לבית כנסת, ואז יום שישי היינו יוצאים, הייתי הולכת לאומן 17, לא יודעת לדיסקוטק וזה, חוזרת לפנות בוקר, מחביאה את הסטמפ, הולכת לבית כנסת, לא מפספסת את הבית כנסת שבת בבוקר, חוזרת הביתה וישנה. וואו. כאילו זה היה הוויקנד שלי. וואו. הייתי, כן, זה היה הכל, כאילו, אהבתי את זה. ובזמנים האלה היית מדברת איתו? סטייל התבודדות? עוד לא. עוד לא. כן, לפעמים. קצת, כל כן, מיני, היה תסדר לי תמיד, כן, היה לי תמיד, אבל לא בקביעות. כן. גם הייתי הולכת, אני לא אשכח שהתפללתי להשם, ביקשתי, כן, הייתי עושה כזה הליכות, והייתי מבקשת מהשם מתנה ליום הולדת, שייתן גרין קארד להורים שלי. אני לא אשכח, זה הייתי עוד בארץ, אני הייתי בארץ, הם היו פה, זה היה, כן הייתי מבקשת, כן הייתי מדברת איתו, אבל לא על בסיס של התודעה של היום, של שיחה יומיומית, אבל כן היה לי תמיד את הקשר הזה. מה, אורי, הייתי נוסעת לדיסקוטק, ומבקשת מהשם שיהיה לי כיף. לא, זה הזוי, אני לא אשכח את זה, הייתי אומרת, השם תעשה שיהיה לי כיף, שאני אהנה שם. והוא היה מצליח אותי בשער ביטחון. כתוב על הבוטח בהשם, שאפילו גנב שבוטח בהשם, השם יצליח את הגניבה שלו. אשכרה, אני מרגישה את זה על עצמי. כאילו, להבדיל אלפי הבדלות, שהשם... כן. יסלח לי על כל החטאים שעשיתי, אבל ממש ככה, הייתי מבקשת ממנו, כל הזמן הייתי מדברת איתו, כל הזמן הייתי סומכת עליו, היה לי את הביטחון הזה להשליך עליו. ואהבתי את זה, הייתי פשוט אוהבת את זה, ובווגאס,
כשעברתי לווגאס, אז זה היה כבר הקשר, אז התחלתי לשמוע את הרב שולם וואוש. כאילו שמה היה לי דיסקים על גבי דיסקים והייתי פשוט נוסעת בווגאס, כאילו כשסיימתי את הצבא עברתי לווגאס, ואבא שלי הבטיח לי שאם אני עוברת, אז הוא בא איתי לבית כנסת, זה היה התנאי. אז אמרתי, אוקיי, מצוין. וואו. ואז נסענו הם כבר היו גרים במקום כלשהו, ונסענו לבית כנסת, והבית כנסת היה 40 דקות נסיעה מהבית שהם היו גרים. וזה היה חב"ד. ואנחנו ספרדים, נכנסנו אני ואבא שלי לבית כנסת. ויצאנו הלם, ממש. בפעם הראשונה זה הלם. ממש, הלם תרבות. הסתכלנו אחד על שני, אמרנו כאילו, מה זה? מה היה פה? באיזה שפה הם דיברו? ממש. כאילו לא היה לנו מושג מה זה. ואז מצאתי בית כנסת ספרדי, רק עוד הפעם 40 דקות מרחק מהבית של ההורים שלי, ואמרתי, אוקיי, אני אסע. ואז זה מה שהייתי עושה, הייתי נוסעת לבית כנסת, איזה יום שישי הייתי נוסעת, יום שבת הייתי נוסעת. מה את עושה בזמן הזה ביום יום? עבודה, ווייז, כאילו? עבדתי בחנות צילום, בווגאס. פעם עוד היה מצלמות, אנחנו אפילו לא זוכרים מה זה. דיסקוטק היה פעם. כן. גם מילה של... לא? מה זה היום? מועדון, מועדונים. דיסקוטק זה... מה אתה אומר? כן. גם בארץ אין את זה? כן, אמא שלי לא אומרת דיסקוטק. מה אומן 17 זה דיסקוטק? לא. דיסקוטק זה ישן, זה מילה ישנה. איזה מצחיק. כן. really? כן. איזה קטע. מועדון. מועדון. כן. באמת? מסיבה, היינו הולכים מועדונים, כן, מסיבות. כן, דיסקוטק, אף אחד לא אומר את זה. די. איזה עתיקה אני. להיות קולים ובזה, כן, תורידי את זה מה... אומייגש, טוב. אז אני רק יודעת עד כמה אני עתיקה. כן. טוב, זה גם טוב. זה טוב, זה הכי טוב. זה משכיח. הכי טוב, הכי טהור. איזה מצחיק. כן. אז חנות צילום. נכון, הייתי עובדת בחנות צילום, זה ביום יום, ואז שבת הייתי גם עובדת, עד שהחלטתי שאני לא עובדת בשבת. ואבא שלי גם היה עובד בחנות, זה היה חנות צילום כאילו זה היה רשת, ושל ישראלים, ואז, ואבא שלי היה אחד מהמנהלים שם וזה, ואמרתי שאני לא עובדת יותר בשבת, אז הם הורידו אותי מהסקייג'ואל, והורידו לי מהסקייג'ואל בכלל, את לא עובדת בשבת? ביי. ביי. אז בכיתי, כעסתי, אבא שלי כעס וזה, אבל אמרתי, אוקיי, נקסט. וזה פתח לי, כי פתאום מצאתי את עצמי עובדת בבית ספר. אז הייתי עובדת בבית ספר יהודי, והייתי נני. מסתבר היום לאחד השירים המאוד מאוד גדולים בווגאס, כאילו, לוויין, לילדים של וויין, אני לא ידעתי בכלל מי הם, לא ידעתי מה הם, רק אחר כך אמרו לי מה מימו. ותמיד כשאתה לא יודע מי הם, אז גם הם לא משלמים מי יודע מה. זה היה ממש מצחיק, אבל בשבילי זה הכל עבד, כאילו הייתי סבבה, הייתי מאושרת. ותוך כדי, עוד הפעם, בגלל שלא היה לי מחויבות, הייתי נוסעת מלא. המרחקים בווגאס הם מרחקים עצומים. אז הייתי שמה את הדיסקים, גם זה הדבר עתיק, כן, את ה-CDs, כן. ופשוט שומעת את הרב שלום וואוש. איזה ממש. שומעת אותו, חורשת אותו, ואז הגעתי לפרקטיס. הוא אמר לדבר עם השם. אבל הוא אמר, לסגור את עצמך במקום כלשהו, ופשוט לדבר, להוציא דיבורים, לא משנה מה תגיד. אז ניסיתי את זה, סגרתי את עצמי במרפסת בבית, לא היה אף אחד בבית, אז סגרתי את עצמי בחוץ, התחלתי לדבר, פתאום אמא שלי חזרה. לפי מסתכלת, אמרתי, תגידי, מה את משוגעת? מה את עושה? ולא עניתי לה, אני לא אשכח את התמונה הזאת, שהיא פשוט, היא חשבה שאני הזויה. אשכרה. ממש. אבל לא אכפת לי. וזה פשוט, אני זוכרת, היה לו דיסק כתובת, יש כתובת רק אחת, לא יודעת, כל מיני דברים שהוא פשוט החדיר בי לדבר עם השם. וזהו, זה היה כאילו החיבור הזה, החיבור של לדבר עם השם, והייתי נוסעת שם על הערים, יש מלא ערים בווגאס מהממים, והייתי מתחננת שיעזור לי, שייתן לי להתחתן. להתחתן זה היה הגול? מה זה הגול? מגיל 16 רציתי להתחתן. וואלה. כאילו, רק רציתי להתחתן. זה היה, כאילו, מסוס חיי, זה היה להתחתן. לא יודעת, לא יכולה להסביר למה. אבל אני רק רציתי להתחתן. אז במיוחד שם, עכשיו, בווגאס היה מאוד קשה, למה?
היום יש שם מלא יהודים, אבל לפני 22 שנה, גורנישט, כמו שאומרים ביידיש, לא היה. וזה היה כאילו משהו שבכלל לא הייתי חושבת עליו להיות אם לא יהודי, זה ברור שלא, אבל הייתי גם באיזשהו צומת כזאת, שמצד אחד אני שומרת קצת, הולכת לבית כנסת, וזה מצד שני הולכת לקלאבים, אוקיי? אז איפה למי שהייתי כאילו יוצאת איתו, והוא היה שומע שאני הולכת לבית כנסת, הוא אומרת, מה, דתייה? לא, אני לא דתייה, אבל אני הולכת לבית כנסת. לא מתאים. כאילו, זה היה מוזר. על הגדר. אני הכי מזדהה עם זה. כי זה שלב כזה שהוא... זה שלב. כן. זה לא לפה ולא לפה. לא לפה ולא לפה. ואתה אומר, טוב, אולי אני אמצא גם לא לפה ולא לפה, וביחד נלך לאנשהו. לא חשבתי על זה, לא חשבתי שאפשר... אם הייתי גרה ב-LA, הייתי מוצאת, ואז לא הייתי חוזרת בתשובה. זה, אני יודעת למה השם שם אותי דווקא בווגאס, כי הייתי צריכה להגיע לשלב של, אם הייתי פה מגיעה ל-LA, אז הייתי מוצאת עצמי כנראה שומרת שבת, וסבבה. אבל הייתי צריכה להגיע לממתת שערי טומאה, עם כל איך שהייתי נראית, כדי לחזור. כי הייתי צריכה ממש להגיע לקיצוניות הזאת, ולהבין שאין לכאן, את צריכה להחליט. ולקח לי זמן, כאילו עוד הפעם הייתי יוצאת, וזה לא היה מסתדר, זה לא היה מסתדר, כאילו זה לא היה, או זה ככה, או זה ככה. מה, את מדברת על דייטים, כאילו. כן. כן. ואז התחלתי לי, ואז לבית כנסת שהייתי הולכת, הייתה שם משפחה מהממת, משפחת ישראל, שהם מאוד אהבו אותי שם כולם, ותמיד הם הזמינו אותי אליהם לשבתות. וכאילו לבוא לאכול ארוחת שבת, ולא הייתי מסכימה, כי אבא שלי היה מחכה לנו, כאילו אצל אבא שלי המשפחה זה first of all, את באה, את אוכלת איתנו, את הזה, וזה מה שהייתי עושה, כאילו הייתי מסיימת בבית כנסת, הולכת עם המשפחה והכל, ועד שפעם אחת הם הזמינו אותי, ואמרתי, טוב, אני אבוא. ובאתי ונכנסתי לבית שלהם, וקיבלתי שוונג של קדושה. זה היה וואו. ואמרתי, ככה אני רוצה שהבית שלי יהיה. וואו. ככה, אני לא אשכח את זה, אני יכולה לעצום את העיניים ולראות את התמונה שאני נכנסת, וכאילו הכל לבן, הכל יפה, וישבנו, והוא דיבר תורה, זה גם משפחה שהתחילה לחזור בתשובה, והוא מאוד מזכיר לי אותך. למה? כי היה לו מלא ידע. ואני שאבתי את הידע הזה, שתיתי אותו. מלא דברים, הוא לימד אותי מלא דברים, והייתי יושבת איתם ולומדת, והייתי נהנית מזה, והם ישבו ושרו, ופשוט התאהבתי בזה, ואז כל פעם שהם הזמינו אותי, הייתי באמת באה, והתחלתי עוד יותר להתקרב, ועוד יותר להתקרב, והלכתי לשיעורים, והיה שם חב"ד, והייתי האישה היחידה בין כל הגברים, היינו עושים את זה בפיצה פעם בשבוע, ולא עניין אותי בכלל שאני האישה היחידה, כאילו לא ראיתי בזה שאני אישה יחד עם מלא גברים, שום דבר מוזר, שהיום כאילו אני לא אעשה את זה בחיים, אבל זה היה כאילו ברור, והייתי נוסעת איתם, והייתי הולכת איתם כאילו, בגלל שהייתי חילונית והייתי מהרקע הזה, אז לא היה נראה לי כלום מוזר. הייתי נוסעת בדרך חזרה הביתה מהעבודה הביתה, ועוצרת בחב"ד, ומתפללת שם מנחה וממשיכה. עכשיו, מתפללת מנחה עם חולצת בטן ומכנסיים, בחב"ד עם כל הילדים הדתיים שם וזה, וממשיך. עכשיו, המקום הקבוע שלי, זה הפרוכת, זה ללכת לספר תורה. כן. לא פתחתי, אבל לספר תורה מתפתח. עכשיו, לא רואה ימין ושמאל, לא מעניין אותי אף אחד, כאילו. ואני גם לא חושבת שיש לי משהו לא בסדר, עד שהרב בא ואמר לי, אני רואה אותך מתפללת ככה, אני רואה אותך באה כל הזמן, אבל איך את לא לובשת חצאית? אז אמרתי לו, למה אני חייבת? באמת שלא ידעתי, למה אני חייבת ללבוש חצאית? אז הוא אמר, אני כתוב בשולחן ערוך. אז אמרתי לו, מה זה שולחן ערוך? כאילו אני, שולחן ערוך בשבילי זה שולחן. ערוך. ערוך, שבת קודש, כאילו. אז הוא אמר לי, כתוב את זה בספרים וזה, לא יודעת. כאילו, אז הוא אמר לי, בואי נעשה דיל. כשאת באה, שיהיה לך תמיד באותו חצאית, שימי חצאית, אבל תראו טוב, כאילו לא ראיתי בזה משהו לא בסדר. רק אוקיי, פיין, לא אכפת לי. אז זה מה שהייתי עושה באמת, שהייתי מי באה לבית כנסת הזה, הייתי שם את החצאית, והייתי ממשיכה והייתי הולכת לבית כנסת, קוראים לזה אור במדבר, ששם הייתי, הייתי
חיה, I loved it, זה היה ממש מהמם. ולמדתי מלא מאבי. כאילו, הוא פשוט היה מלמד אותי מלא דברים. המשפחה הזאת. ממש, אבל הוא ספציפית, הוא לקח אותי כמו פרויקט, ופשוט לימד אותי מלא דברים, כאילו, גם הלכות, וגם שבת, וגם בכלל, מה זה השם, וביטחון בהשם. וזהו, וזה הגיע לשלב של מה עם שבת? תשמרי שבת. אף אחד לא לחץ עליי, אבל זה היה כאילו מתבקש. אני זוכרת שפעם אחת הלכתי לסמינר כזה עם חב"ד ועם כל הזה, אז הרב אמר לי, נו, מה עם שבת? יאללה. אז אמרתי לו, אני לא יכולה לשמור שבת, כי אני לא יכולה לא להיות בבית. אבא שלי התפחלץ עליי, כאילו, ואני לא מוותרת על הבית כנסת. כי אם אני שומרת שבת, זאת אומרת שאני לא אהיה בשבת בבית. אני אהיה את משפחה ליד הבית כנסת, כי אני על הבית כנסת לא מוותרת. ואבא שלי לא יקבל את זה, אני לא יכולה לעשות את זה. אז הוא אמר לי, את חייבת זה. ואני לא אשכח שהיה שם בחב"ד הזה בית ספר, והייתי הולכת בבסקטבול קורט ככה, ומתבודדת ואומרת, השם, תן לי דעת, מה עליי לעשות? מה אני אעשה? אני לא רוצה לפגוע באבא שלי, אני רוצה לשמור שבת, מה אני אעשה? שעות. ואני אמרתי, כשאני אתחתן, אני אשמור שבת. אין בעיה, אז עכשיו גם ככה קשה וזה, כשאני אתחתן אני אשמור שבת, וכולם ידעו שאני רוצה להתחתן, רק שלא מצאתי את זה, והיום מנסים להביא לי פה ולהביא לי שם. זה קטע, זה אמירה כזאת, אני אתחתן ואז אני... כי יהיה בעל ויהיה זה ויהיה ככה וככה, כן. אבל זה כמו כל דבר, קודם כל צריך לקפוץ למים. נכון. זה, רק אחר כך קיבלתי את הסתירה, איזה מישהו אמר, כאילו שאמרתי את זה, אני אתחתן ואני אשמור שבת, אז הוא אמר לי, את צריכה קודם כל לשמור שבת ואז להתחתן. את לא, אני לא זוכרת מה אמר לי, אל תקביעי לשם, תקפצי למים, תעשי את זה. וממש כעסתי עליו, ואמרתי לו, אבל זה נורא קשה להיות לבד, וזה. הוא אמר, אוקיי, אין מה לעשות. כאילו, הוא לא עניין אותו שאני זה. כן. אני לא יודע כמה זה נכון, כי יש מצווה להיות שמח. אם אתה לא, אני לא זוכר איזה רב אמר את זה, לאיזה חברה שהייתה לי בעבר, והוא אמר לה, והיא ניסתה לשמור שבת, והיא סבלה, כל שבת היא סבלה. הוא אמר לה, שמי, זה לא המטרה, כאילו אם את סובלת וממש מתענת, ואת כל פעם מגיעה השבת ווואו, שחור את רואה? לא, אז אל תשמרי. כי היא לבד, והיא לא זה, והיא לא, כאילו, היה לה מאוד קשה, לא לעשן ולא ככה ולא ככה. הוא אמר לה, זה לא המטרה, כאילו צריך לבוא, כן יש, אתה יודע, איזה התקפה מסוימת, כן יש איזה, עד שאתה קופץ למים, אני לא רגיל, לא שוחה במים האלה, אבל אחת המצוות הכי, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבך, ושמחת, וכאילו, עבדת אותו בשמחה וטוב לבב. במיוחד על השבת, שכאילו זה עונג, זה מעין העולם הבא, אתה פה עכשיו כאילו צריך להיות באיזה כיף, זהו, שם הכל בצד, יהיה אני על העננים. אז כן בהתחלה, כמו שאמרנו, אתה קופץ למים חדשים, אתה מגיע לאזור שהוא לא הטריטוריה שלך, אז you adjust. אבל אבל צריך לקפוץ למים בסופו של דבר. נכון. כאילו, צריך להיות מוכן לזה, אבל אני חושבת שאני כבר הייתי בשלה. זה היה כבר כאילו, אוקיי, אל תחכי לזה שתתחתני. תעשי את זה, היה קרקע. כן. אתה צודק ב100% בקטע של, שאם אין קרקע יציבה, או אם בן אדם לא מוכן לזה נפשית, אז הוא יכול ליפול, ואז זה לא יעזור, אבל כשיש כן קרקע, לבוא ולעשות את הסטפ, אני חושבת בהמון דברים השם בוחן את זה. נכון. כאילו, אתה עשית סטפ או לא תעשי את הסטפ. לצאת מאזור נוחות. בדיוק. לצאת מאזור נוחות. בדיוק. שזה כל, אתה יודע, טוני רובינס והתפתחות אישית, וזה כל דבר בחיים, כל אספקט בחיים, כאילו זה מה שמרגיש לי הפלטפורמה פה של המציאות הזאת. הגעת לאזור נוחות? צא מזה. כאילו, מה חב"ד? זה כל הזה, הוא אומר לו, לא, ואנחנו עושים ככה וככה, אומר לו, עוד יותר עכשיו. כי זה כל הזמן להגיד, עכשיו נוח לך? לא טוב שנוח לך, זה אומר שאתה בירידה. זה או, אם אתה בעלייה, עכשיו קשה, אתה בעלייה, אז אתה בעלייה. אם אבל נוח לך ופנן, אתה, כאילו, אין אני עכשיו יושב. נכון. אין את זה ביהדות. נכון. אם אתה סטטי, זה אומר שאתה הולך אחורה. נכון. זאת אומרת, כל הזמן נוח לך, יאללה. תתקדם. תוסיף עוד משהו, זה, בין אם זה בעסקים, בין אם זה במערכות יחסים, בין אם זה ילדים, כל הזמן שזה כאילו, טוב, הכל טוב, לא. נכון. לפחות בעולם הזה, הכל זה עבודה, זה ממש ככה. זה ממש ככה. אבל זה נורא קשה.
כאילו... נכון, זה קל להגיד את זה. זהו, זה קשה גם כי אתה מוצא לעצמך מיליון תירוצים, ולהגיד לו לא, וזה וזה וזה, אבל בדיוק, וזה אני חושבת שמה, כשאתה מחובר להשם כל כך, זה מה שעוזר לעשות את זה. זה האמונה והביטחון. בדיוק, זה עוזר, כי אתה אומר, טוב, השם, אני משליחה את זה עליך, אני אקפוץ למים, זה בהכל, זה פשוט בהכל. זה מעניין, שני דברים. אחד, אני חושב שכאילו ההתעוררות שלך משהיית בבת 12, כאילו זה ההתעוררות, נקרא לזה חווייתית מאוד. לא עכשיו איזה ידע, וראית איזה חוכמה, וחיברת כמה נקודות, ואמרת, וואי, יש פה בורא, כאילו, ממש זה לא היה איזה חוכמה כזאת שלמדת ואמרת, טוב, זה make sense, כאילו, נכון. זה כאילו היה לב פיור, לא יודעת למה, כיף לי פה השיר, משהו, אני לא יודעת, לא חושבת, רגש, כאילו, התחברת לזה, היה, הודלק הניצוץ, מה שנקרא, זאת אומרת, ניתה להבה בלב, וכאילו, הוא חיכה לך, הזיז לך, סידר לך. שזה היה כל הזמן שם. כן. אצלך זה היה גם וגם. אצלי זה היה גם וגם, אבל אני מאוד שחלטן. זאת אומרת... בדיוק, אתה היית חייב שזה ייכנס לך לשכל. כן, חייב. מאוד, אני זוכרת. כי היית צריך לדעת, רגע, אבל למה זה ולמה זה ולמה זה. אבל היית צריך את ההתלהבות הזאת כדי להגיע לזה. אין ספק. תשמעי, אני במסע שלי, תמיד ידע, כאילו, גם הייתי ילד קטן, דבר איתו. לא יודע עם מי אני מדבר, אבל תמיד אמרתי, אין סיכוי שזה ככה, כלב גינה, אין פה, יש פה משהו, משימה, שליחות, יש פה higher intelligent נקרא לזה, אתה יודעת, universe, כאילו זה היה המסע, תמיד ידעתי שיש משהו וחוויתי. אם יש לו תעודת זהות יהודית, זה היה הזמן, כאילו, אתה יודעת, הודו ויפסנות ומדיטציות, כאילו, היה זמן לגלות, כאילו, רגע, הוא שייך למישהו. וואו. מה נכון? כי מצד אחד ככה, מצד אחד, כי איפה, זה מה שהיה לי בשכל להגיד. אבל זהו, כי אתה שחלטן, כמו שאתה אומר, כי אתה היית חייב לגלות זה לפי השכל. כן. וואו. יש משפט אומר, היה פה לני, דיברנו על זה, נעשה ונשמע. אז אחד הרבנים שאני לומד איתם, אז הוא אומר, תעשה ותשמע. שמע איך זה מרגיש. כך, תעשה משהו, הכי מודה אני, ברכות, סתם, אבל תהיה שם הרגע. תעשה, בלי לחשוב, לא איזה, כאילו, יש, בעבר האמירה הזאת הייתה כאילו, מה, אתם כבשים, נעשה ונשמע? נכון. לא, אנחנו גם דור דעה, אני רוצה להבין מה אני עושה, אני לא, מה, שולח אותי עכשיו, רוצה לדעת. בכלל, זה הדור, וזה נכון. טוב, כי הוא צמא, הוא רוצה להבין. אבל הנשמע בפירוש הזה, של תעשה רגע, תראה איך זה מרגיש, תראה מה שם. ואז מתחיל להיפתח גם, כאילו זה back and forth של נכון, שכל ולב, נכון. שכל ולב, שכל ולב. ושוב, אצלי זה היה יותר על אם יש לו תעודת זהות יהודית, כאילו אם ההלכה הזאת, זה הדרך להתחבר אליו באמת, אם אני עושה את המצווה הזאת, זה הדרך להתחבר אליו? כאילו מה, לעוד אם אין את זה, לזה אין, כאילו מה? באמת, ממש, כאילו, כן. היה לך את השאלה? ברור. וואו. ברור. וואו. לא יודע מה, כאילו, נוצרים אחלה אנשים, והם אחלה, כאילו, כולם, ואתה יודע, אתה רואה היום, יש לי המון חברים שהם רוחניים מאוד, כמו שאני הייתי, מאוד רוחני, מאוד מחוברים ומדברים, וסוג של התבודדות הם עושים, מדיטציות עם higher consciousness וזה. כאילו, הוא מחובר למשהו. יהודים? כן. אוקיי. יהודים ולא יהודים, כן. אבל הם כן יודעים שיש פה בורא, כן יודעים שיש פה איזו ישות על, הם כן מאמינים בו, הם כן סומכים עליו. רק הם לא פרקטיסינג. אבל הפרקטיס שלהם הוא שונה, אז הרבה פעמים אתה אומר, אם באמת ההלכה הזאת, שאני קורא את הפסקה הזאת, ואני עושה כוונה מסוימת, או שאני לא אוכל קשה, כאילו, זה אמיתי? כי בודהיזם אומר ככה, כאילו, יש מלא, במי אתה בוחר, מה האמת? זה תמיד היה המסע שלי. גם היום איפה שאני מונח, אתה רוצה לחקור עוד, כאילו, מאיפה זה מגיע, ולמה, וכן, תמיד יש שאלות. אבל יש לך יותר כמו ההבנה, או כמו האסמכתה, שאת יודע שזה יהדות? כן, היום כן. היום כן, מהשכל. בדיוק, מהשכל. כי יש המון הוכחות על זה. אני חושב שאחת ההבנות שהגיעו לי, אני גם אוהב פיזיקה. אז בדרך היה גם ללמוד, רגע, בוא נבין, אולי זה משהו במדע, הקוונטים, התחלתי להיכנס לקוונטים, שזה כאילו המדע של החלקיק. מנסים להבין איך שהחלקיק משפיע, כל אטומים, גילו פרוטונים, אלקטרונים, ניוטרונים, קווארקים, מיתרים, כאילו הגיעו ושאתה לומד את זה, ופתאום
לי התגלה הקבלה, ואני פתאום מסתכל, ואני אומר, זה מה שלמדנו, זה סופר פוזיציה בקוונטים. איך יכול להיות? אז יש פה פוטנציאל וככה וככה, ואתה פתאום רואה קורלציה מטורפת בין קבלה לקוונטים. איך יכול להיות? מתי זה נחשב ספר הזוהר? 2000 שנה אחורה? וספר יצירה? אמרתי, בוא נלך לספר יצירה. לא יודעים מי רשם אותו, מיוחס לאברהם אבינו. זה כאילו ספר קבלה הראשון. מאוד קצר, ספירות, כאילו, לא, כן, בספרים על גבי ספרים, על כאילו ספר של כלום דפים. ושם אני חושב שבאחד הפירושים של הגאון מווילנה, של הגר"א, הוא נתן שם כמה נקודות, שאני כאילו, פה הסתכלתי, אמרתי, טוב, אין סיכוי מה קורה פה, ושם נכנסתי יותר לעומק, ואני חושב שזה הייתה אחת הנקודות שאמרתי, טוב, זה. זה. יש לה תעודת זהות יהודית. כן. וואו. כן, זה. ואז, כן, אז אצלך זה כאילו, זה קטע. ויש הרבה, כאילו, ליבה ומויכה. זה כאילו, זה תמיד... אז אצלי זה רק הלב. הלב. כן, כלום לא המוח. כאילו, אני... מה זה לא המוח? לא... את חושבת שזה תיקון? כי אני מרגיש אצלי, נגיד, צרוק את השכל הרבה פעמים. כאילו, היום, ממש היום, אני מרגיש שהרבה פעמים אני מונח באיזה שלב שאני אומר, וואו, אני יכול להיות, לא יודע אם זה תיקון או איזה עבודה על עצמי, של צרוק שנייה את השכל. לעבוד על זה. אז השאלה שלי, אם אני מרגיש ככה, עם אנשים שהם לב, אם הם מרגישים של חבר את המוח. ומה אני אומר? אבל מה זאת אומרת לחבר את המוח? כאילו, אני לא פועלת רק מהלב, יש לי הרבה מוח, אני צריכה להגיד לעצמי לזרוק את השכל כדי לקפוץ, כמו שאמרתי לך, כדי כן לצאת מאזור הנוחות, לא, אין לי שאלות לגבי, אף פעם לא היה לי שאלות לגבי אם השם הוא פה או לא פה, כי גדלתי מאוד מסורתית. כאילו, תמיד זה היה לי, ראיתי את זה בבית. אני חושבת שההורים שלי חינכו אותי לזה, אני לא יודעת. גם חגים ודברים כאלה, כאילו זה מה שהיה שם. כן. אבל הקשר הזה איתו, זה כן משהו שנבנה, אבל תמיד היה. מעניין, זה קטע שזה מגיע, אני חושב שרחמן עלי בבאי, יש משפט כזה, שהוא אומר, הוא בסוף רוצה את הלב. עם כל הזה, זה כן, דעת, אפרופו חב"ד, מוח שליט על לב, המוח, אתה צריך, הנה, אפרופו, אנחנו מדברים שידוכים, וזה, רגע, אנחנו רואים וורט היום, שוב, אני לא מהעולם הזה, אבל אתה פתאום רואה, אתה אומר, רגע, בוא נעשה, כמו תוכנית עסקית, כאילו, עם שני אנשים נפגשים, איך אתה רואה את החיים, יש נסיעת חן, יש חיבור, אבל כאילו, מה, 5 פגישות, מתחתנים? הוא לא אומר אוהב בה, היא לא אוהבת בו. זה תלוי, לא לכולם זה הולך ככה. כן, אבל כאילו יש הרבה מוח. יש הרבה מוח בתהליכים האלה. אתה חושב, כאילו, מה זה, כל התניה זה מוח שליט על הלב. נכון. בא לי לאכול עכשיו, אנחנו רואים את זה גם בהתפתחות אישית. אתה רוצה לעשות דיאטה, אבל בא לי מאוד הגלידה. יופי שבא לך, אתה כבר בן אדם בוגר, אתה צריך לעשות דחיית סיפוקים, לא של ילדה בת 12. עכשיו עושים כאילו סטופ. נכון. אז אתה רואה את זה בחיים, כסף, בא לי, אבל לא, אתה צריך לחסוך כדי לעשות, זה השקעה מסוימת, נכון? אז אתה כן המוח, עם הלב כאילו, דעת, נפש בהמית, עכשיו, הכל עכשיו. אז כן יש את המוח בדבר הזה. אבל אני חושב שאת אומרת משהו מעניין, כי בסוף הדיבור איתו, זה הכי כאילו... זה רק לזרוק את השכל ואת המוח, עצם האקט לדבר איתו, אני חושבת, זה לזרוק את השכל. ממש. כאילו, אני כבר לא מעניין אותי, אני הולכת ברחוב ואני מדברת, ושלומי צוחק עליי חבל הזמן. הוא אומר לי, לפעמים אני יוצאת ממש מוקדם בבוקר שחושך, וזה אומר לי, נראה לי ההומוסטים מפחדים ממך בעצמם, כאילו, חבל הזמן, כי אני לא מתייחסת אליהם, אני הולכת, אני עם הידיים, אני מדברת, לא מעניין אותי, הוא אומר לי, הם מפחדים ממך, הם בורחים, אין לה בעיה. אבל זה בדיוק ככה, זה כאילו עצם העניין של, כאילו ביטול עצמי באיזשהו מקום, להגיד, זה אתה, אני מדברת איתך, ואתה, רק אתה תעזור לי, כאילו, אני לא רואה את האור, והיה לי המון פעמים בחיים שאמרתי, אני פשוט לא רואה את האור, אתה חייב להפוך את זה, אתה פשוט תעזור לי. זה משהו מאוד ילדי כזה.
מה זאת אומרת? נכון? כאילו של ילד, כי אנחנו ילדים בסוף כולנו. זה מה שהכי אבל הקדוש ברוך הוא משתוקק. ממש. דוד המלך אומר, שיוויתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, גמול עלי נפשי. המטרה שלנו, הגול, כאילו העילאי, זה לדמות עצמנו לתינוק, שהוא מתרסל בידיים של הקדוש ברוך הוא, ואם אנחנו כל הזמן נעשה את כמו מדיטציה כזאת, ונחשוב על השם ונחשוב עלינו כתינוק, כאילו הקדוש ברוך הוא מארסל אותנו, ולהגיד, אני תינוק, מה? תינוק לא יכול ללכת לבד, לא יכול לאכול לבד, לא, הוא בוכה לאמא שלו, ואמא שלו נותנת לו את הכל. אז אני בדיוק כמו תינוק, לא יכולה, אתה מלביש אותי, אתה מוליך אותי, אתה מנשים אותי, אתה נותן לי את השכל, אתה נותן לי את הרעיונות, רק אתה יכול לעזור לי, זה בדיוק זה כאילו, ועוד הפעם, זה דבר שהוא צריך להיות כל הזמן, כדי לחיות אותו. שריר. זה שריר. שריר, כן, לגמרי. נכון. שמאוד קשה לפתח, אבל ברגע שהוא נכנס כמו ללוז ביום, להגיד, אוקיי, אני עושה לעצמי תזכורות אפילו בטלפון, כל שעתיים, כל 3, נכנס למוטיב הזה של, אני רואה רק אותך, אני נחשפת אליך, אני חושקת בך, תעזור לי, תהיה איתי. אז זה כמו, אז זה הרצון, כאילו, יש לנו רצונות בחיים, כל אחד יש לו את הרצון, אני רוצה לזה, אבל הרצון העליון הוא לחשוק בו, הוא לרצות אותו, זה פשוט לחשוף אליו, וכשמגיעים לזה, אני חושבת שזה, זהו, זה כמו מעין עולם הבא, כי אתה יודע שזה קודם כל הוא, ואז הכל משתלשל למטה, כן. אתה יודע, היה לי איזה שיעור שעשינו בכלל באיזה קורס מסוים וזה, ואז הבחור שהעביר את הקורס, הוא גם חוזר בתשובה המון שנים, וזה היה לפני בכלל שהייתי עושה 3 תפילות וזה, והוא פתאום דיבר על המנחה, הוא סיפר ממש דקה, נתן איזה דוגמה בכלל למשהו אחר, והוא סיפר שהוא היה עובד באותה תקופה באיזה סופרים, איזה 70 פקידות, כאילו היה לו איזה רשת מאוד גדולה של סופרים בארץ, וטלפונים, וממש כאילו איזה 70 עובדים מתחתיו, כל היום טלפונים ביניהם וזה. ואז הוא התחיל לעשות מנחה. הוא אומר, אני עוצר את היום, ב1 בצהריים, 1:30 בצהריים, מניח את הטלפון, הולך 15 שעה, פותח ספר, עולה לקומה 30, ומדבר עם השם. על מה מדברים? על עם ישראל. מנחה. הוא נותן לי מנחה, כאילו הוא נותן לי מתנה, אמצע היום, הוא אומר, הייתי חוזר ליום עבודה אחר לגמרי, כאילו, עכשיו את מדברת על הדבר הזה של כמו הרגל, של להכניס את זה לאיזשהו, להניע את זה, וכבר האוטו נוסע. ואת אומרת את זה, ועולה לי, לא סתם גם יש 3 תפילות, זאת אומרת, הגדרים האלה שאומרים לך, רגע, אל תשכח, עכשיו עוצרים הכל, כל מה שאתה עושה, תניח את העט, הכל בסדר, אף אחד לא, שום דבר, הכל טוב. אתה הולך, נכון, אתה הכל, סבבה, נכון, סבבה. חוזר, הוא הכל. ההתנהלות היא אחרת, ערבית, רגע, לא משנה, את השם בעתיד, את ילדים, אני מתאר לעצמי, כן? או עבודה, לקוחות, הכל, כל אחד בזה שלו. נכון. אתה עוצר שנייה, אל רחום וחנון, פתאום, וואי, רגע, נכון, עלינו לשבח, אדון הכל, זה כאילו אתה, זהו. ממש. אז 3 ביום גם, כאילו שלא תעבור נגיד איזה יום-יומיים, פתאום, נכון, רגע, שנייה, קבל איזה... זה למה שבאמת חכמים תקנו את זה, כדי לא לשכוח את השם. נכון. פעם בדור שלהם לא היה את הדבר הזה, אבל אנחנו כאילו, ככל שהדור יורד, נוטים לשכוח, אז זה בדיוק למה שהם תקנו, כדי שנשים אותו כל הזמן לנגד עינינו. הרב אייל אמרמי, הוא אומר הרבה שהדור הזה, כאילו אנחנו בכיתה א', שאנחנו, אמונה, צריכים לעבוד על אמונה, בסדר, עזבו ותשחררו וגמרות, קטלני, מדהים, וואו. אבל הרוב הכולל, אמונה רגע. בואו נראה, יש בורא לעולם, יש לו את תעודת זהות, איך מדברים איתו, איך מצוותים, איך מתחברים לאור הזה. נכון. גם מה המטרה, את אומרת, הרצון העליון בסוף זה להיות קרוב אליו. בדיוק. כי כשאתה יורד לעומק של הדברים, אתה אומר, רגע, כסף, אוקיי, סבבה, כאילו, מה הסוף? אבל מה? בדיוק, מה הגול? מה הכי נעלה, כאילו מה, בסוף אנחנו רוצים תענוג, כולם רוצים ליהנות. מה שיא ההנאה שהוא אין סוף העונג,
זהו, זה החיבור איתו. כן, רק זה, כאילו, הכל מוגבל פה בחיים, הכל יש סוף בחיים. זה ממש ככה, וזה מה שאתה אומר על הרב הרב, שהוא אומר את זה, ואז שאתה אמרת לי לבוא לשיעור, וכל כך נהניתי מהשיעור שלו, שהוא הגיע לכאן, והוא אמר דבר כזה אמיתי וכזה נכון, שאני פשוט, כשאני עושה שיעורים, אומרת את זה. כשאני עושה שיעורים, אני מדברת על החיבור עם השם. כאילו זה כמו השליחות שלי, וזה מה שאני מתפללת לשם שאני רוצה לעשות, זה לדבר על איך אנחנו מדברים עם השם, כאילו איך אנחנו מתחברים איתו. והוא אמר, כל כך נכון, הוא אמר, לא מלמדים את זה בישיבות, זה לא דברים שלומדים בישיבות, לא דברים שלומדים בסמינרים, זה דברים וזה הבסיס היום של הדור שלנו. נכון. הדור שלנו זה לא דור של, כמו שאתה אומר, של גמרות, של זה, כן, בסופו של דבר. בשלב, כן. אבל קודם כל התכלית, זה לדבר איתו, ולהתחבר אליו. כי בדורות הקודמים החיבור היה דרך תורה, דרך לימוד. היום קשה, תראה את הנשירה מבתי ספר דתיים, מישיבות. יש כל כך הרבה, אבל החיבור הוא הרבה יותר פשוט. בדרך הרבה יותר פשוטה. אתה יודע, אתה נמצא אצלנו הרבה, אתה רואה כשאנחנו שרים ביום שישי, כאילו אין, החיבור של הדרך שירה, נכון. זה ילדים שעזבו בתים של חסידים, אבל הם חוזרים לשירה הזאת, כי זה המקור, זה מה שמחבר, ושירה זה גם, זה ניגון, זה איזשהו, עוד פעם, זה קול, זה דיבור, זה דרך שהתחברות עם השם. כן. מה את אומרת מעניין, כאילו, לאנשים שרואים עכשיו, אם מישהו רוצה באיזה מיני שיעור על מה את מעבירה לאנשים, כאילו, כאילו זה הפורטה שלך, על לדבר עם השם, והדבר הזה, המערכת יחסים, מה היית אומרת להם? מה אני אומרת? אני אומרת שהמערכת יחסים, איך בונים מערכת יחסים? על ידי דיבור. כאילו גם כשאנחנו בונים מערכת יחסים עם הילדים שלנו, או עם הספאוס שלנו, זה תמיד על ידי דיבור. כאילו בתור אימא, הדבר הכי מרגש זה שילד מתחיל להגיד אימא, כאילו דיבור זה דבר מחבר. וככל שמדברים יותר, אז הקשר בין או בני אדם, או הורים, זה מתחבר יותר ויותר. על אותו דבר, על אותו עיקרון, זה החיבור שלנו עם השם, זה הקשר שלנו, הרי מה אנחנו בונים בעולם? קשרים. כל דבר זה לבנות קשר. אם אתה הולך לעשות ביזנס, אתה צריך לבנות קשר עם הבן אדם, עם הלקוח שלך. בתור מורה, יש לי קשר עם התלמידים שלי. כל הזמן זה קשרים. ואנחנו בונים את הקשרים על ידי דיבור, על ידי אהבה, על ידי מסירת מסרים טובים. עוד פעם, הכל על ידי דיבור. וזה, ככל שמדברים יותר ופתוחים יותר, הקשר נהיה יותר חזק. כמו שאומרים בבני זוג, ככל שנהיים יותר vulnerable זה יותר פתוח, רגיש, כזאת, כן. בדיוק. אז ממש זה הקבלה למערכת יחסים עם השם, כי ככל שאנחנו יותר נדבר איתו, נשתף אותו, במה שעובר עלינו, אבל באמת, בשיא ה-vulnerable, בשיא לא רק פגיעות, אלא החופשיות, באמת, בתור כאילו לשתף, כמו לא לדבר, הרי אני מקשרת עצמי בחי ברח, ואני מכוון את עצמי לעשות תפילת ערבית. לא, לדבר איתו כמו חבר, כמו מישהו, כמו פסיכולוג, שאתה הולך ושופך את עצמך. פרי סטייל. ככה, כי ככה הוא הכי אוהב, זה האמת. זה הבן אדם שהוא בא אליך באמת, וזה מה שהשם מחפש, את הקשר הזה איתנו. כי הקדוש ברוך הוא יודע, הרי הוא חוקר קלות ולב, אין דבר נסתר ונגלה ממנו, והוא יודע מה אתה צריך, והוא יודע מה אנחנו רוצים, אבל הוא רוצה את הלב, כי זה באמת, כמו שאמרנו, מה שבסופו של דבר הוא רוצה, אז לבנות את המערכת יחסים עם השם על ידי דיבור. עכשיו, עוד פעם, בהתחלה זה מאוד מאוד קשה, כמו שאמרתי, הייתי סוגרת את עצמי ושמה בשעון 5 דקות, ולא יוצאת משם עד שנגמר 5 דקות, אבל רבי נחמן אומר שגם דיבור כזה, של להכרח את עצמך, להגיד פסוק אחד או משהו אחד, אבל אתה מקדיש את הזמן להשם, זה דבר גדול. ולבקש ממנו, תן לי דיבורים.
אני רוצה לדבר איתך, אני רוצה שיהיה לנו מערכת יחסים. זה כמו לחשוב על מישהו שאת מאוהבת בו, ואת אומרת, יו, איך אני רוצה שיהיה לי קשר איתו, איך אני רוצה שיהיה לי מערכת יחסים איתו, תן לנו דברים, שיהיה לנו משהו לדבר במשותף. ככה לדבר עם השם ולבקש את המערכת יחסים הזאת. סליחה. ואז אנחנו בעצם בונים את המערכת יחסים. אז בהתחלה זה קשה, אבל אז עם הזמן, כשאני משתפת אותו, מה שעובר עליי, זה כאילו יש גם להתבודדות, יש גם תבנית, שכאילו מתחילים, ובאמת בהתחלה לא יודעים על מה לדבר, אז מתחילים עם תודה, ואני מתחיל להגיד תודה על מה שיש לי, על מה, ואם אני לא יודע על מה היה לי טוב, אז אני מתחילה להגיד, וואי, תודה שיש לי ידיים, כי יש אנשים שאין להם ידיים, ותודה שאני יכולה לראות ולשמוע, ופשוט על הדברים, לפרט ולהסתכל על מה שיש לי באמת. כן. ואחר כך להגיד, אז אני מודה בהתחלה, ואז אני משתפת, ואומרת, וואי, השם, היום היה לי אתגר בזה, והיום היה לי קצת קשה בזה, אבל היה לי מצוין בזה, ותודה רבה על זה שזה הלך לי טוב, ואז אני מבקשת, אז השלב השלישי זה בקשה, השם, בבקשה, יש לי מחר מבחן ממש חשוב, תעזור לי, אתה תעזור לי, אתה תעשה לי את המבחן, שיהיה לי טוב, שיהיה לי כיף, אני סומכת עליך, ומסיימת בתודה, תודה השם, על זה שזכיתי לדבר איתך, תן לי גם מחר. כאילו ממש תבנית כזאת, מבנה. וככל שמתרגלים את זה ועושים את זה, זה כבר בא יותר בטבעיות. ואז כן. כבר יש לך את הזמן של שיתוף. ובאמת, בהתבודדויות זה ממש אומנות. התבודדות זה ממש עניין של אומנות, כי יש כל כך הרבה דברים שאפשר לשתף ולדבר ולהוסיף בהתבודדות. אבל הכי חשוב זה שבאמת יהיה ביום זמן מוקצב. זה הזמן שיש לי עם השם. כמו שיש לי זמן לשטוף פנים, לשטוף שיניים. פגישה. יש לי זום קול. והיא חובה. היא חובה ביום. עוד הפעם, בהתחלה היא 5 דקות, אחר כך אני עושה extended ל10 דקות, ואז אתה כבר לא יכול בלי זה. זה כמו כאילו, לא יכול. חייבת לצאת מתישהו ולדבר. היום יש לך זמן קבוע? כן. או שהוא שעה קבועה, או שהיא כזה משתנה, אבל פעם ביום. פעם ביום. כן. זה יכול להיות פעם אחת באוטו, פעם אחת בהליכה בבוקר, פעם כזה, או שיש לך איזה, יש לך מקום? מה, אני אגלה את כל הסוד שלי? לא, כאילו מעניין. כי יש אנשים שכן אומרים שאיזה מקום מסוים שהוא כבר, אתה יודע, את התדר, אתה כבר פתוח. זה כמו כאילו אני הולך לסשן אצל המטפלת, וכאילו אני כבר, זה הקורסה שלי וזה אני מרגיש בקומפורט זון. נכון. אז גם, אני למדתי גם, עשיתי, זה גם, כל הדברים האלה זה גם קורסים, אני לומדת קורסים עם מאמן נהדר בישראל, הרב שיר אליהו, שהוא עוד הפעם הוא מסביר את זה, ואני מנסה כל זמן שיש לי, זה פשוט לדבר איתו. כאילו לפעמים זה היה, אם יש לי כמה דקות, אז אני בטלפון אין לזה, וזה היום אני ממש משתדלת שזה יהיה איתו. אבל חוץ מזה, כן, יש לי את הזמן של פעם ביום, שזה השיחה שלנו, וברוך השם, שזה חוק בל יעבור, שלא מעניין אותי מה, אני צריכה את הזמן הזה. וואו. וכן. ואת מרגישה שזה עוזר לך? אני לא יכולה בלי זה. אשכרה. כן. כמה זמן זה כבר ככה? 100 דיסקים אז? 100 דיסקים. וואו. כן. עוד הפעם, זה מה שהחיה אותי, זה מה שמחיה אותי, זה מה שנותן לי לעבור תקופות מאוד מאוד קשות, זה מה שברוך השם, זה רק השיחות עם השם. כי זה כמו כאילו הקדוש ברוך הוא נותן את הדעת באותו זמן. או את הדעת אחרי כן, או את השפיות. כן. ממש. איך אפשר בלי? כאילו, אתה מסתכל היום מהצד הזה, לאנשים עזבי אפילו עכשיו דעת ורוחניות, פשוט ככלי לחיים. ככלי, כמו שאתה אומרת, לעבור אתגרים, לעבור תקופות. בדיוק. כאילו, איך אפשר בלי הגב הזה? זה הגב. זה הזיה. נכון. אמרת עוד משהו, מעניין אותי הדעה שלך, הרבה יש לנו שיחות על זה, שאתה אומרת, הוא כאילו נתן לך את המתנה, נכון? אני מרגיש שקיבלתי מתנה, כאילו, וואו, הראה לי את הדרך, והוא סידר את הדברים בחיים, כדי שאני, אפילו הגלות הזאת מבחינתי, זה היה, הארץ הקיעה אותי, בגלל שאני אעשה איזה סיבוב כזה. כדי שתגיע לכאן, וכדי שתתחבר אליו. ודווקא בחוסר, זה העניין של הגלות. בדיוק.
זה מה שאמרתי לך, שאם הייתי מגיעה ללוס אנג'לס, לא הייתי חוזרת בתשובה, הייתי צריכה להגיע ללס וגאס, רק שם לחזור בתשובה. עוד יותר רחוק. כן, עוד יותר רחוק, עוד יותר גלות, עוד יותר טומאה. כן, כן. כן. אז השאלה זה מה, עכשיו אני מסתכל על אנשים שעוד לא גילו את זה, מה, כאילו אותם הוא לא מזכה במתנה הזאת? כי יש בחירה חופשית, לא? הרי, ולמה אני אומר את השאלה? כן, זה מעניין, כאילו אני אומר, מה, הוא כאילו, אותו הוא לא רואה? ברור שהוא רואה. נכון. הוא מחיה אותו, הוא ממלא כל העלמין, כל רגע. נכון, אני בטוחה אבל שהוא נותן לו גם הזדמנויות. ושם נבחנת הבחירה החופשית, שכאילו הוא יוצא מניים פשוט, זאת אומרת? תראה, בחירה זה עוד, בעיניי, לי יש הרבה מאוד עניין בעניין של בחירה. בחירה היא דבר מאוד מוגבל בעיניי. כאילו, נכון, אומרים, יש בחירה חופשית וזה, אני חושבת שככל שאתה מתקרב לשם, ככל שאתה מתקרב להיות תלוי בו, אז הבחירה שלך היא מינימלית, כי אתה מבין שכל דבר שנעשה הוא ממנו. אבל כשאתה עדיין לא שמה, אז כן יש את הבחירה, הרי הקדוש ברוך הוא אומר, אם תלך איתי בקרי, ילך איתך בחמת קרי, כאילו אם אתה לא סופר אותי, אוקיי, לך לבד. אבל, אז צריך להיות את הרצון הזה, צריך להיות את הכל ללך אחר הרצון. וצריך להיות את הרצון הזה, אולי את הכיסוף הזה, את הבחירה הזאת. ואז כבר, אני חושבת שאתה מתגלגל להיות, ולא יודעת, פעם שמעתי שזה גם הרבה מאוד, אולי עניין של איך אומרים את זה? של כאילו זיכוי שהיה לו סבא שהתפלל עליו, וזה שהתפלל עליו, אז אולי יש לו זכות כזאת. לא יודעת, אף פעם לא חשבתי על זה, אני כן, אבל מכירה ויודעת אנשים שפשוט כמו, יש להם אטימות כזאת. כן. אני חושב שזה מגיע, אני חושב שהרב אהרון לוי אמר את זה, שזה בדרך כלל או אנשים שעשו המון, נגיד מאוד עשירים וכאילו כבר, אתה יודעת, הגיעו לאיזה קצה מסוים שאמרו, טוב, מה, אז זה לא זה. זה לא הכסף, זה לא הצלחה, זה לא, כאילו, די, הוא ראה, הוא חווה, כאילו, ואז הוא מגלה את הרוחניות. ואז הוא אומר, אני רוצה עוד, אני רוצה, כאילו, אוקיי, זה לא זה. או אנשים שהם בצד השני לגמרי, נכון? אתה רואה בן אדם פתאום, בחיים לא פתח ספר תורה, הוא פותח תהילים בבית חולים על זה. איך, מה הקשר? נכון. כאילו, הוא כבר לא יודע לאן לפנות. נכון. טוב, אני כאילו, אין, אני לא יודע כבר מה לעשות. זה יעזור, תביא, אני אקרא את זה. נכון. אני לא יודע מה לעשות כבר. נכון. הוא אומר שרוב האנשים, שזה אני חושב המתנה, שהם בדרך, אז להם מאוד קשה, כי הוא בדרך, הוא הולך אחרי הזה, והוא כאילו, אתה יודעת, כזה הפרפר כל הזמן, אם זה הכסף, אם זה הזה, אם זה לא משנה, אז כאילו הוא לא, אין לו איזה סיטואציות קיצוניות בחיים, שהוא פתאום אומר, או לזה, או זה. אז זה אני חושב מתנה, שאתה בתוך הדרך, כן לגלות את הדבר הזה, זה מתנה מלמעלה. נכון. לא, זה מתנה בהחלט. זה ממש מתנה. וככל שאתה, עוד הפעם, ככל שאתה מתקרב לזה, אתה פתאום רואה סביבך, ואתה אומר, וואי, איזה השגחה, ואיזה השגחה, וכאילו, אתה פתאום מגלה אותו בכל מיני מקומות. אתה רואה את זה, כן. וזה עוד יותר כיף, כאילו, כי גם לראות אותו בדברים ובסיטואציות, זה מתנה. כן. לא תמיד רואים. כתוב, הראני נא חסדך, תראה לי את החסדים שלך. אז זה כל הזמן הבקשה הזאת, תראה לי. ויש רבנים שאומרים, לא תמיד רואים, ולא תמיד זה, אתה צריך לדעת שהכל, אבל גם אם אתה לא רואה, תדע. אבל תבקש לראות. כן. יש, יודעת מה זה תיאוריית המכונית האדומה? לא. ראית מכונית אדומה? אם ראיתי פעם מכונית אדומה? היום בכביש, ראית מכונית אדומה? כן. את זוכרת שראית? היום לא ראיתי. לא ראית. לא. יכול להיות שראית אבל. כן. ואת לא זוכרת. נכון. מחר, שתזכרי את זה, את תראי מכונית מלא. נכון. זאת אומרת, איפה אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים את הדברים האלה. זאת אומרת, הפרשנות שלנו, הפרספשן. נכון מאוד. התפיסה. היה לי שיחה עם לני, אז הוא אומר שבא לו איזה חידוש במקווה, שהוא אומר, בבקשה, תעשה שהכל היום יהיה חסד, שהכל יהיה קל וכיף, והכל יזרום, והכל יעבוד טוב וזה. אז בא לו איזה חידוש, שהיה מאוד אהבתי, שהוא אומר, בתפילה, הוא אמר, אתה יודע מה? תראה לי שגם מה שאני חושב שהוא לא חסד, תראה לי שזה חסד, כי הכל זה חסד. נכון. זאת אומרת, תן לי לראות שגם מה שאני חושב של, זה לא עבד, וזה היה בסה, וזה, תן לי לראות שזה, חסד. הרי זה אין עוד מלבדו, הכל
הכל אתה מסדר טוב ומטיב, אתה הכל בשביל, אז תן לי לראות את זה, שאני אראה את החסד כל הזמן. בהסתרה גם. בהסתרה של ההסתרה, שאתה אומר, איך זה יכול להיות חסד? לא יודע, איכשהו תריץ לי את הראש, אני אגיד, בטח אולי כי, כזה. זה הייחוד, זה תורת הייחוד. זה בדיוק הייחוד, כי זה בדיוק ככה, שאנחנו מאחדים את הכל, וזה הכל הוא. כן. זה לנסר את הלבושים, ולהגיד, זה רק הוא, זה לא זה שדיבר איתי, וזה לא זה שאמר לי, וזה לא זה רק הוא. כן. היה לנו איזו שיחה על הדבר הזה, כי אני עדיין מחפש את עצמי בעניין הזה. הרי אני חושב שבדרך כלל, אני שומע את זה בעיקר יותר מברסלב, עכשיו זה הגיע ממאמר המראות של הבעל שם טוב, שומע כל מראה. אוקיי. אל תשנה את המראה, נכון? אתה בא עכשיו מסתדר מול המראה, אתה מסדר את השיער שלך, אתה לא מסדר, אתה לא יכול לשנות את המראה. אז אותו דבר החיים, שאתה מסתכל על בן אדם אחר, ומישהו מעצבן אותך בעבודה, אתה אומר, רגע, מי זה? השם שם אותו בשבילי, שיעורר בי משהו, לי יש משהו לתקן. למה אני מתעצבן? זה נוגע לי בנקודה, נכון? אז אם אני אתקן עולם פנימי, מקרין לעולם חיצוני, אני אסדר משהו, אני אכיל את זה, אני אבין איך להסתדר עם זה, הדבר הזה ישתנה. עכשיו, אני רואה את זה בחיים שלי. אני רואה את זה גם אצל אנשים. יש, נגיד, מכיר את האנשים האלה הוא עצבן אותי, זה עבר עבודה. עכשיו, זה לא בעבודה, זה חברה. גמרה את הקשר עם החברה, אחר כך זה אמא, דודה, החבר, כאילו, זאת אומרת, הכל זה לבושים שונים. נכון. בתוך הסרט. בדיוק. אז אוקיי, התפטרת, טוב, אז נביא לך את זה כאן, אז נביא לך את זה כאן, אז נביא לך את זה כאן, אז נביא לך, עד שאתה תעשה רגע. אוקיי, כל פעם עולה אותו רגש. עולה משהו שהוא אותו דבר, בלבוש שונה. עכשיו התפאורה השונה, אז הבן אדם הזה מעלה את אותו זה, עכשיו אין אותו, אז היא מעלה את זה. נכון. אז הרבה פעמים הרב אייל אמרמי אומר, אתה יודע, דברים כאילו, לפעמים שאני שומע את זה, כאילו, אז ככה וככה עשו לך, זה השם וזה, ותעשה תפילות וזה. אז היה לנו שיחה על זה, שאני אומר, רגע, אני לא זוכר איזה דוגמה נתנו, אבל אני חושב שזה נגיד, הוא נתן בספר שלו אמונה וביטחון, שאיזה מישהי בא אליו, ויש לה מישהו מתחת לבית עם אופנוע, שהוא מרעיש כל יום 3 בלילה, מעריך את כל הילדים. אז הוא אומר, אל תגידי כלום, ותפללי לי השם, וזה עבר והכל היה טוב. אז שאלנו בהתוועדות, אני אומר לחבר, כאילו, עכשיו בן אדם לא יודע, המכונית לא זזה ברמזור, אתה צופר, מה אתה עושה? כאילו, זה השם, מה יש לך לצפור? כאילו, איפה אתה בא ועושה את התגובה שלך לדבר? מישהו עכשיו עשה איזה משהו, לך בחיים, בעסקים, כאילו, איפה אתה מגיב? לא, אני לא עושה כלום, אני פסיבי, אני הולך לפלל, וזה השם, הוא יפתור לי את זה. אבל מה אני אומר? הבנתי. איך את רואה את זה? כי יש לנו גם כאילו, בונה, אני צריך לפעול בחיים, אני יודע שהכל זהו, ואני צריך לעבור איזה משהו, אני אנסה לתקן, אבל אני גם צריך להגיב נכון. לסביבה. צריך להגיב או שלא צריך להגיב, עוד הפעם, ואנחנו כן מגיבים, כי אנחנו לא מלאכים, ואנחנו חייבים לתקן את עצמנו. נכון. אז אנחנו מגיבים. וגם ההגבה הזאת, בסופו של דבר תביא לתיקון. כאילו, עוד הפעם, אני יכול להגיב, אני יכול להגיב בכעס, אני יכול להגיב גם אם אני אגיב עכשיו בכעס, אז אני אחר כך אחשוב על זה ואני אגיד, אז למה כעסתי? אני אעשה חרטה על זה, אז זה יביא אותי למקום טוב, כי אולי יביא אותי למקום של להתפלל, לא לכעוס יותר, להתפלל להיות פחות כעסנית, אז כן יתקן אותי. עוד הפעם, כנראה המטרה הגדולה זה שנדע לא להגיב, ונדע להחליק את זה, אבל גם מתוך כביכול נפילה של הגבה, או של התעצבנות או משהו כזה, עוד הפעם, זה עבודה עצמית של, תעזור לי לא להתעצבן, אני יש לי את זה עם הילדים, וואי, לפעמים אני כועסת, ולפעמים זה, ואני מבקשת מהשם שלא לכעוס, כאילו, וזה בדיוק כמו שאתה אומר, זה כאילו, זה מראה, כי לא שאני רואה את עצמי, אני פשוט אומרת לו, תעזור לי לא לכעוס עליהם, לא להיות כעסנית, להיות יותר רגועה, להיות יותר מקבלת, וזה עוזר. זה עוזר, וזה בעצם עבודת מידות כביכול, אבל זה לא ממש כאילו זה עבודה תוך תפילה, כי אני מבקשת שהוא יעזור לי לא לכעוס יותר. אני בכלל, יש לי כל מיני פתקים בבית, וכשאני רואה דבר מעצבן, אז אני אומרת את הבעל תניה, אני אומרת,
גם הרע המדומה הזה יותנק חיותו מהטוב העליון. עכשיו הילדים שלי צוחקים עליי, למה כשקורה משהו נשפח וזה עושים לי בלגן, אז שירתל אומרת לי, אמא, הרע המדומה הזה, תראי, זה הרע המדומה, זה רק הרע המדומה, כי אני עושים עליי צחוק עם חבל הזמן, אבל זה מאוד עוזר, זה כאילו, זה תזכורות שכן, גם יש רע מדומה, יש דברים שהם אי סדר, יש דברים שהם באים והקדוש ברוך הוא נותן אותם, כדי שנעבור את הניסיון הזה, כדי שנגדל ממנו, כדי שנתקרב יותר להשם ונגיד, אוקיי, נפלתי עכשיו, תעזור לי שפעם אני לא אפול, אבל עוד פעם, גודלים מהדברים האלה. כן, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. 7 צדיק יפול וקם. אין, חייב. נכון, חייב. אבל זה חלק מזה. שמה הגדילה. בדיוק, שמה הגדילה. זה לא אומר... לא נופלים במיוחד, אבל שמה הגדילה. אבל כן, כן. בהחלט. כן, כמו התינוק שאבא שלו אומר לו בוא, והוא נופל 100 פעם. נכון, עד שהוא לומד, בדיוק. תראה כמה אנחנו ממשלים את עצמנו לתינוקות, ושהקדוש ברוך הוא בעצם האבא שלנו, וזה ממש ככה. זה ממש ככה. צריך לזכור את זה כל הזמן. זה היה לי, אני חושב שבחב"ד ספציפית, הרבה מדברים על העניין הזה של ההשתדלות, לבנות כלי. אוקיי. היה לי איזו שיחה עם שלומי, אני רוצה גם שתכף נדבר על כל העניין הזה של level A. אוקיי. והוא אמר לי, אתה יודעת, באיזה טים לידר כזה, שגייסנו כסף, וראש השנה וזה, אמר לי, תשמע, בסוף הכל מהשם. אבל אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות. אז יש לך אנשים, 20, 30, קשר, מה אכפת? כאילו, אתה עושה את הכלי, אתה בונה את הכלי. יורד גשם עכשיו, נגיד, יורד כסף מהשמיים. תכין כלי, שלפחות איזה גסטרונום, 2, איזה בריכה, משהו שאני אאסוף את השפע. כאילו, אומרים, השפע מחפש אותך. תבנה לו כלים, כי כאילו, הקדוש ברוך הוא מחפש להיכנס דרך הטבע. הוא לא רוצה להיות נס גלוי. אוקיי. כאילו, תעבוד, גם ככה הכל אני עושה, אבל תבנה כלי, תבנה עוד איזה חברה, תביא עוד עובדים. כאילו, תפתח חנות יותר גדולה, אני מכניס את השפע. שפע מחפש את זה. ואז גם אתה צריך לקפוץ למים, למה אין לך את הדברים האלה. לגמרי. שזה מאוד קשה. לגמרי. אז זה כאילו, לבנות כלי הזה, הוא מאוד מעניין בחיבור הזה עם השפע, כי זה אור וכלי. שלומי יודע לבנות כלים, ואני יודעת לבקש מהשם שימלא אותם. זה הבלנס שלנו. אבל זה גם לבנות כלי. אבל אני נורא מפחדת. נכון. גם הבקשה, זה באיזשהו מקום לבנות כלי, אבל כן אני חושב שהוא אומר, תשמע, אתה תינוק, זה המערכת יחסים שאתה תינוק, יש מערכת יחסים שאתה ילד, יש מערכת, כאילו תינוק עכשיו עושה לך ככה, דיברתי פה על אז הוא נותן לך סתירה, כביכול, אז אתה אומר, חמוד, אבל ילד בן 20 נותן לך סתירה לאבא. זה בדיוק ככה. תגיד לך, אתה כבר לא ילד. נכון. המערכת יחסים שלנו יותר בוגרת עכשיו. בדיוק, נכון, ככה זה כשגודלים בתשובה באיזשהו מקום, כאילו, אז בהתחלה שעושים, אני זוכרת שאני למדתי מה זה לברך, אז הייתי לוקחת תפוז וקלמנטינה ותפוח, ואומרת, בורא פרי העץ, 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 כאילו, לא ידעתי מה, זה התינוק, אבל היום, כאילו, תקבלי סתירה, מה זה, יש לך מערכת יחסים יותר גדולה, בדיוק ככה. כן. נכון. אז הבנייה הזאת של הכלי, חשוב להבין, בעניין הזה של השפע, לבנות את הכלי, לדעת, זה כאילו שני מישורים מקבילים, מצד אחד אני יודע שהוא עושה הכל, מצד שני אני עושה השתדלות, אז למה אתה עושה את ההשתדלות? כי זה מצווה עליי. בכל משלח מעשיך, אשר תעשה, אתה תעשה, יברכך, הוא לא אומר יברכך השם זהו ביי, ויברכך השם בכל משלח מעשה, ידך אשר תעשה, אתה תעשה. אני אברך את מה שאתה תעשה, אבל אתה תעשה. זאת אומרת, אתה כן בונה, אתה כן עושה את 100 שיחות אם צריך, אני יודע, אני עושה את ההשתדלות. הוא יכול להביא לי את זה בכלל לא 100 שיחות האלה, אבל 100 שיחות האלה, אני עשיתי את הכלי. אבל מה שחייב לחבר את זה, ואני חושבת שזה הקושי, זה שאני עושה את 100 שיחות האלה, אבל זה לא משנה אם אני אעשה אותם, הכסף הגיע רק ממנו. נכון. כי וזה נורא קשה. זה המישור המקביל, לדעת שזה, אני, כן, זה הכל מגיע ממנו. אבל כן עליי מצווה לקום בבוקר וללכת לעבודה. נכון. כמו בן אדם אומר, אני רוצה לוטו. אוקיי, אבל אתה צריך למלא. צריך למלא את הכרטיס. מה, הוא רוצה לעבוד בדרך הטבע. הוא יכול להביא לך עכשיו איזו ירושה, לא יודע בכלל, לא ידעת על הדודה הזאת. טבע אצלי זה גם ניסים. כאילו, לא, בדרך, אתה יודעת, בדרך הנורמל כביכול. כן, כאילו שלא רואים, וואי, ככה קלעת מה קרה. נכון.
גם זה, כאילו, נכון, אנחנו צריכים להבין שגם הטבע הוא נס. כן, ברור, ברור. בדיוק. אני מה זה קשה לי עם העניין הזה של השתדלות, אבל זה גם חוסר אמונה שלי, שאני צריכה להבין שההשתדלות זה לא השתדלות, זה כאילו, אוקיי, אני עושה, אבל לא מזה יבוא הישועה, ותבוא מהשם. נכון. אבל לדעת שזה מצווה עליי לעשות. נכון. כן, וזה התהפך. וגם זה לצאת מהקומפורט זון, שזה מאוד קשה. כן. נכון. לגמרי. אז אני אומרת לך, זה שלומי הוא אלוף בזה, הוא קופץ למים, הוא עושה, אני הרבה יותר קשה מזה, מאוד קשה לי. מאוד קשה לי לצאת מהקומפורט זון שלי, מאוד מאוד. אבל זה הבלנס שלנו, ממש. תספרי קצת על כל הלב שלנו, זה הוא. כאילו הוא יצא מהקומפורט זון, והוא עשה, אז מה יש לנו? מה זה לב אליי? בוא נלך איזה סטפ בק רגע. אוקיי. נחזור רגע לג'רני. אוקיי. אז מה היה בסוף? חזרת אמרת רגע, אני לוקחת שבת, נכון. מצאת זוגיות, מה היה שם? כן, אז נכון, אמרתי שאני לוקחת שבת, החלטתי שאני מתחילה לשמור שבת, וזה היה כאילו קטע עם אבא שלי מאוד קשה, כי אבא שלי אמר, מה זאת אומרת, אבל את לא באה לשבת בבית. אז הוא לא דיבר איתי שבועיים, הייתי ממש כועס עליי, ואימא שלי בסוף אמרה לו, תשמע, גלית היא ילדת אבא, היא אף פעם לא הלכה נגדך, אני ממש הייתי ילדת אבא, ואם היא החליטה ללכת בדרך הזאת, תבין שזה משהו שמאוד חשוב לה, ותכבד אותה, וזה מה שבאמת היה, ואז כאילו ממש הכשרתי את המטבח של ההורים שלי, יש לי מטבח ממש שלי שם, וזהו, והחלטתי באמת לשמור שבת, 6 חודשים אחרי כן, הגעתי ללוס אנג'לס לחברים, והכרתי את בעלי המנוח, את נועם, זיכרונו לברכה, והתחתנו בגיל 23. הוא בן כמה היה? 6 שנים גדול ממני. אוקיי. אז כ-29? 29, כן. אוקיי. עוד פעם, בחור ישיבה, כאילו, היה גאפ בינינו, היה ענק. וואו. הוא היה בחור ישיבה, 10 שנים יושב בישיבות וזה, ואני 6 חודשים בתשובה. אבל זה היה, ברוך השם נתן לי בוסט. איך הכרתם? גדלנו ביחד, בבית כנסת. וואלה. כאילו לא שידוך, זה... כן, שידוך. בבית כנסת, כן. וכמו שאנחנו מכירים היום מוורט... לא, יצאנו, עוד פעם, זה היה long distance, כי הוא היה גר ב-LA ואני בווגאס. וואלה. כן, אבל אחרי 6 חודשים התחתנו, ועברתי פה ללוס אנג'לס. הוא מהארץ היה? כן, אבל הוא גדל בארץ כמה שנים, אבל הוא מגיל 13 היה פה בלוס אנג'לס. דיברתם עברית. כן, בהחלט. אז זהו, אז למדתי המון ממנו, כאילו, רוב התשובה שלי הייתה כל ההלכות והדברים, וזה באמת למדתי ממנו, למדתי מהקומיוניטי שהייתי נמצאת איתם, כל החברות וכל הדברים. זה היה אחרי צ'יק צ'ק התחתנתם? מה זאת אומרת? אחרי 6 חודשים. 6 חודשים. כן. ואנחנו 7 שנים חיכינו לילדים. 7 שנים לא נכנסתי להיריון. כל העולם ואחותו, לקחו תפילות עליהם, ומעשים, ומה שלא יהיה. ועברנו ג'ורני קשה עם זה, ממש. כאילו, אתגרים לא פשוטים בכלל. איך את שמה, נגיד, עם השיחות עם השם, עם החזרה בתשובה? עם השיחות עם השם, זה בדיוק... למה אתה עושה לי זה כאלה? לא, ממש לא. לא? לא. הפוך. אולי זה לא אמיתי, אולי זה לא אמיתי, 7 שנים, כאילו, עוד שנה, עוד שנה. כאילו, מעניין אותי מאיפה הכוחות. אז היה לי שיחות, ב4 בבוקר הייתי יוצאת, מדברת איתו פשוט, ומבקשת, ואומרת לו, אתה הכל יכול, כאילו, מה זה בשבילך לתת לי, רק אתה יכול לתת לי, ואני מאמינה בך, כאילו, האמונה והביטחון הייתה טוטלית שהוא ייתן, ולא משנה מה. וזה היה התקופה של הבנייה, של הקשר שלי עם השם. כאילו, 7 שנים האלה הכינו אותי לעוד שנים אחרי כן, כאילו של האתגר הרבה יותר קשה. וזה היה פשוט 7 שנים שהייתי, היום אני מסתכלת עליהם כמתנה עצומה, כי למדתי מלא, כאילו הייתי
חורשת את התהילים, חורשת שיעורי תורה, למדתי פשוט כל כך הרבה מה שלא למדתי בחיים. כאילו, אני לא יודעת סמינר, לא הייתי בסמינר, לא הייתי, זה פשוט היה הזמן שלי ללמוד, להתחבר להשם, לגלות את עצמי, ממש. והכי, הכי, הכי הרבה זה באמת, כל התפילה, כאילו היום ברוך השם אני יודעת את תפילה, אבל הכל זה היה כי למדתי, היה לי את הזמן, לאישה רגילה שיולדת תוך שנה אחרי הנישואים, אין לה את הזמן לדברים האלה, ולי היה 7 שנים פשוט להתחבר וללמוד השם, כאילו הייתי עושה מניינים, הייתי הולכת לנץ בשבת, כאילו כל בו, הייתי הולכת לנץ, כאילו זה הייתי עם נועם, הוא היה תלמיד חכם, אשת תלמיד חכם, הייתי הולכת לשיעורים, הייתי ממש סופגת ממנו, הוא היה ממש תלמיד חכם, הוא היה לומד המון, והוא היה לומד לסמיכה לרבנות, ופשוט הייתי יושבת ולומדת איתו, למדתי מלא. עוד הפעם, היום אני יכולה להסתכל ולהגיד שזו הייתה תקופה פוריה ביותר, אבל יחד עם זאת, מאוד רצינו ילדים. אבל הרצון הזה, והכיסופים האלה, והתפילות, באמת, אחרי 7 שנים נפקדתי בתאומות, גם אחרי טיפולים מאוד אינטנסיביים וזה, וביום שהם היו בניקיון, ילדתי בשבוע 36, זה כאילו חודש לפני הזמן, אז הם היו בניקיו, וחזרתי הביתה עם נועם, ונועם הרגיש ממש ממש לא טוב, ואני זוכרת שביום שהחזרנו את הילדות הביתה, הגוף שלו היה ממש מנופח ומלא מים, ולא ידענו מה קורה איתו, והוא הלך לבית חולים, ובמשך חודש, כאילו, back and forth, בית חולים, מה קורה. שרק ילדת? רק ילדתי, היו לי תאומות בנות 3 שבועות. ובסוף הם השפזו אותו, וקראו לי, ואמרו לי, כאילו, הושיבו אותנו, אמרו לנו, יש לו בעיית לב חמורה, קוראים לזה אי-ספיקת לב, והוא חייב השתלת לב. אז זה היה מהזעזע, זה כאילו, מה? השתלת לב? כאילו, עד שנפתח, עד ש... הרגע ילדתי, כאילו, על מה אתה מדבר? זהו, קיבלנו את האור, קיבלנו את מה שזה. אז הימים הראשונים היו כאילו שוק טוטלי, ואז התעשתנו על עצמנו ואמרנו, אוקיי, מה עושים? התחלנו לשאול רבנים, התחלנו לשאול פרופסורים, ואמרו שזה דבר מאוד מאוד טוב, ושזה יכול להאריך את החיים שלו, וכאילו לקבל חיות. והתחלנו, ועלינו על ג'ורני, כאילו הוא התאשפז, ומיד ראינו את הניסים, כי הוא התאשפז, ועכשיו תהליך של השתלת לב יכול לקחת שנים. אני מכירה אנשים ששנים מחכים ללב, כן. והוא ישר עלה על הרשימה, כאילו היה בטופ של הרשימה לקבל, כאילו לב שנכנס, ישר הולך אליו. אבל הוא היה חודשיים מאושפז, פתאום היה לו חום, אז הוא ירד מהרשימה, ועוד הפעם, אני עם תאומות, שהרגע ילדתי, כל הזמן הולכת הייתי ישנה אצלו בבית חולים, הקהילה התארגנה, זה היה פשוט מדהים, הם התארגנו ובאו לשמור על הילדות, ואז הביאו מישהי שתשמור על הילדות. פה. בוואלי. בוואלי? בוואלי. וואו. כן, חברות ומשפחה, ופשוט ממש עטפו אותי שם, וזה לקח כמה חודשים, וביום הולדת 37, הוא קיבל לב. הוא קיבל לב חדש. אני בדיוק חגגנו לו את היום הולדת בבית חולים בסידר סיני, כי העבירו אותו לבית חולים, והחזרתי את התאומות לבית, והוא התקשר ואמר לי, בואי מיד, מצאו לי לב. ובאמת הוא נכנס לניתוח, ניתוח מאוד מאוד קשה ומסובך, והוא יצא מזה גדול, כאילו, אני לא אשכח, הרופאים קראו לו סופרסטאר, כאילו, הלב התאחה מצוין, והוא חזר לכוחות שבחיים לא היו לו, הוא היה חזק, זה היה מדהים, היה מדהים לראות אותו, זה היה כאילו לראות נס מהלך. והוא חזר הביתה, והיינו חודש ביחד, בבית, עם הילדים, וזה היה, וואו, אוויר לנשימה. ואז הגיע ראש השנה, 3 חודשים אחרי כן, ואני הלכתי לבית כנסת, כאילו הרגשתי את הגאווה הכי גדולה בעולם, אני יודעת, היום אני מזהה את הרגש הזה, כאילו הלכתי עם הבנות, בעלי נמצא בבית, אני בבית כנסת, זהו, אני on top of the world, זהו, I'm good, השם,
thank you, I don't need anything else. ממש הרגשתי ככה. וזהו, וכאילו, אוקיי, I'm good, אני יכולה להסתדר. זו הייתה הרגשה. ובאותו ראש השנה הוא הרגיש מאוד מאוד לא טוב. ישר הבאנו אותו שוב פעם לבית חולים. והמצב הידרדר בתוך שניות, כאילו, בתוך שניות הוא התאשפז, היה לו כאבי ראש עצומים, והוא הלך לנוח, הוא ישן, ואמרתי לרופאים, כאילו, מה קורה? הם אמרו, לא, תתני לו לנוח, זה בטח סייד אפקט של הכדורים, היה לו 15 סוגים של כדורים, תני לו לנוח. עכשיו, אני בסדר גמור. עוד פעם, אני הייתי רגילה לזה שאני איתו בבית חולים, אז אין לי בעיה, יש מישהו ששומרת על הילדות. לא היה לי אפילו את ה-time to bond with my girls, because I was so into him בבית חולים. אז אמרתי, אוקיי, that's fine, זה רגיל. ויום למחרת ניסיתי להעיר אותו, הוא לא היה הוא. כאילו ניסיתי לדבר איתו, והוא לא ענה לי. ואז כשהוא ענה לי, הוא דיבר מוזר. אמרתי לו, נועם, אתה יכול להגיד את השם שלי? הוא לא יכול להגיד את השם שלי אפילו, וקראתי מהר לרופאים. ואז הם הבינו שמשהו קורה, משהו לא בסדר, אז העביר אותו מהר לטיפול נמרץ. ושמו לו כל מיני דברים על הראש, ואז כל מיני בדיקות, וסקנס, ואני כאילו, מה קורה? והמצב שלו מדרדר בתוך שניות, הוא לא יכול לדבר בכלל. ובום, כאילו, הוא נפל לקומה. והוא לא יכול לדבר איתי יותר. כאילו, ובשבילי זה היה הדבר הכי נורא בעולם. אני לא שככה, צרחתי לאורנית לחברה שלי. הוא לא מדבר איתי. זה היה פשוט נורא. והוא נפל לקומה. הוא היה בקומה המון זמן. עכשיו, תוך שבוע הרופאים באו ואמרו, כאילו, what is the diagnosis? he had West Nile. West Nile זה קדחת הנילוס. זה בגלל שהגוף שלו היה כל כך חלש, האמיון סיסטם, המערכת החיסונית לא הייתה טובה בגלל שנתנו לו כדורים, בגלל הלב. כאילו כדי שהלב יתאחה עם הגוף, הם לא רוצו שהמערכת החיסונית תפריע לזה, והוא נעקץ ממוסקיטו שהיה נשא את הקדחת הנילוס הזאת, וזה פגע לו במוח. והוא היה מונשם ומורדם במשך הרבה מאוד חודשים. ומשותק. ואני לא ידעתי את נפשי. זה היה נורא. כאילו הייתי באיזשהו שלב שפשוט הרגשתי נורא. כאילו מצד אחד התחלתי לשמוח על הילדות שלי, מצד שני כאילו אני לא יכולה אפילו ליהנות מהם, כי אני נמצאת בטראפ. כאילו, המערכת היחסים בשבילי לדבר איתו, זה הדבר הכי חשוב, ואין. הוא היה מורדם, היה מונשם, היה משותק, הוא לא יכול לזוז. והרופאים איבדו תקווה. כאילו, אמרו לי, תניחי לו לנוח כאילו ביפה. ולא הסכמתי לשמוע את זה. ועברנו מלא בתי חולים כדי לנסות למצוא מזור, כאילו אולי בית חולים הזה, אולי בית חולים הזה, אולי פה, אולי שם, באמת, והוא עבר המון בתי חולים פה. וכשהבתי חולים gave up, עברנו ל-nursing home, שזה היה journey בפני עצמו, כי זה נורא שם. nursing home זה לאנשים מבוגרים, והוא היה צעיר, בן 37. זה היה פשוט נורא להיות שם. זה מגעיל ומסריח, וגם זה היינו צריכים למצוא משהו שהוא נורמלי, ובאמת מצאנו, זה היה בסוף העולם שמאלה. אני refused to give up, כאילו, אני אמרתי לעצמי, הוא יקום. עכשיו, זה היה כאילו, לא להגיד לעצמי, זה מה שאמרתי לך, שה7 שנים האלה שחיכיתי לילדים, הכינו אותי לתקופה הזאת. כי בתקופה הזאת זה היה השם לבדו. כאילו, רק איתו. לא הייתי מעיזה להיכנס לבית חולים בלי שהייתי יוצאת לסיבוב קודם כל עם השם שיעזור לי, שהרופאים יגידו לי דברים טובים, שיהיה לי יום טוב, שהוא יקום, כאילו הייתי מתפללת שקודם כל שיהיה לי אהבה אליו, שאני אוהב אותו, כאילו, והאהבה שלי כלפיו הייתה אדירה, כי לא ראיתי שום דבר אחר חוץ ממנו.
ואני יודעת שזה היה בגלל שהתפללתי על זה, כאילו, ביקשתי מהשם שייתן לי את האהבה, שייתן לי את הדעת, ושייתן לי ביטחון שהוא יקום. וזה מה למדתי קודם כל שכאילו, מהראש השנה הזה שאמרתי, I'm in the top of the world, וזהו, אני התפללתי ומספיק, כאילו השם הביא אותי למקום של, אין דבר כזה מספיק להתפלל. אנחנו צריכים להתפלל כל הזמן. אנחנו צריכים להיות בקשר הזה עם השם כל הזמן. ואני לא אומרת שזה בגלל זה הגיע. לא, זה הגיע כי הייתי צריכה לעבור גם את זה. וככה הייתי מנהלת את היום. הייתי קמה בבוקר, הייתי יוצאת לשיחה עם השם, הייתי מדברת איתו שעות על גבי שעות. לפעמים עם הילדים בעגלה, לפעמים פשוט הייתי בבית חולים, אז הייתי יוצאת לאיפה שהייתי נמצאת באיזשהו, כאילו באיפה שהיה בית חולים היה, אם זה היה ליד ערים, אם זה היה ליד רחובות, לא היה מעניין אותי איפה, אני פשוט יוצאת ומבקשת ממנו שייתן לי את הכוח, שייתן לי אמונה, שייתן לי ביטחון, והיינו עושים שיעורים בבתי חולים, היינו עושים כאילו הפרשות חלה בבתי חולים, איפה שאני נמצא, בנורסינג הום, כאילו, אין, אני האמנתי בלב שלם שנועם יעמוד על הרגליים. והשם רצה אחרת. פשוט, השם רצה אחרת. ואחרי 3.5 שנים קשות, הוא נפטר. וואו. כן. זהו, הגוף לא עמד בזה anymore. והוא נפטר. ואני זוכרת את עצמי במקום של, אז מה, איפה כל התפילות שלי הלכו? כאילו, כל מה שעשינו, איפה התפילות, איפה כל האמונה, איפה הביטחון? כאילו, זה היה שבר, פעם. והייתי כאילו במקום של, או שאני עכשיו שוקעת, וזהו, הלך עליי, או שאתה מרים אותי, ואתה מרים אותי, כי אני לא מסוגלת. והיא פשוט התחננתי, אמרתי לו, רק אתה יכול להוציא אותי מהחושך הזה. רק אתה יכול להוציא. אני לא אשכח את היום הזה שנסעתי ללורנד קניון, הייתי שם, כי הייתי גרה בוואלי, והייתי פשוט באמצע הלילה, נסעתי לקניון, לאמצע ההר, וצרחתי לו, רק אתה יכול להוציא אותי מהחושך הזה. וואו. רק אתה יכול להפוך את החושך הזה לאור. אני לא רואה אור, אני לא רואה. ופשוט ביקשתי ממנו שיעזור לי. ולידרלי השם הרים אותי. כאילו פשוט הרים אותי בשביל הבנות שלי, והרים אותי, ונתן לי את התשוקה לחיות, ולהמשיך הלאה. להמשיך הלאה. אני מאוד רציתי להתחתן שוב, אני מאוד רציתי שהילדות תהיה אבא, כי זה מה שהם רצו. זה היה החלום שלהם. הם היו רואות ילדים שאבא שלהם היה בא לקחת אותם מהגן, אז הם היו אומרים, אמא, I want Abba to take us from school. ממש, כל הזמן, אמא, אני רוצה שאבא ייקח אותנו לפארק. והייתי אומרת להם, אוקיי, אז בואו נתפלל שיהיה לנו אבא. הייתי לוקחת אותם לים, היינו יושבים, הייתי כותבת את הפתקים ושולחת את הפתקים לים. היינו לוקחים בלונים וכותבים על הבלונים ומפריחה אותם לשם. וממש מבקשת מהם שמתפללו, אני מאוד מאמינה בתפילות של ילדים, מאוד, אולי בגלל זה אני מורה, אבל אני באמת מאמינה בזה, אני ממש מאמינה. ויש לי ספר, חבל שלא הבאתי אותו, יש לי ספר שקניתי, זה סריה כזה, של ספר של ילדים של אלי הוא זה של הספר, של מה לא צריך לעשות, כאילו אלי עושה דברים ומה לא ללמוד מאלי לעשות. ולאלי היה אבא חסידי כזה, עם שטרייל מאל, עם זה, ושירתלה הייתה משוגעת על הספר הזה, וכל הזמן הייתה אומרת, אם אני רוצה אבא כזה, הייתה מצביעה לי על האבא של אלי, ומה לי ולחסידות, אני חוזרת בתשובה דתייה, כאילו ספרדיה, מה לי ולחסידים. אמרתי, תתפללי, שהשם ייתן לך. והתפילות של הילדים נענות, כאילו. מה אתה אומרת? I got introduced to שלמה, שהוא חסיד בלז, עם שטריימל, עם וקדשה, כל החלומות של הילדות. וברוך השם, מקימים מאפר דל. השם הקים אותנו. השם הקים אותנו ונתן לנו... מרים שפלים. ממש. נתן לנו חיות. כן.
וברוך השם, יש לנו עוד 2 ילדים ביחד. ומהקושי הזה, הקמנו את Level A. של Level A, אני עכשיו אסביר מה זה Level A. Level A זה organization, זה בעצם הארגון שהקמנו, שזה באמת 6 סוויטות ליהודים שמגיעים מכל העולם ללוס אנג'לס, לטיפולים רפואיים. עכשיו, בגלל שעברתי מה זה לעבור עם בן אדם טיפולים רפואיים, ואיך זה ללכת ממקום למקום, אני מבינה את הצורך הזה של אנשים שמגיעים, והם פשוט עוקרים את עצמם מישראל, מניו יורק, ממקסיקו, מכל מיני מקומות, שמגיעים למקום שאין להם מושג מה זה המקום הזה, אין להם בדרך כלל גם שפה, כי זה או עברית או מקסיקו, והם באים למקום חדש, הם לא יודעים כלום, לא יודעים, אם הם דתיים, הם לא יודעים איפה בית כנסת, איפה אוכל כשר, כלום, גם אם לא דתיים, איפה מוצאים את עצמם, והם מגיעים למשפחה, שפשוט זה ממש משפחה, שאנחנו נותנים להם בית, וכמובן שהכל מאוד מאוד יפה, זה כאילו, זה נראה כמו מלון, אבל הרבה מעבר לזה, זה אוכל, וזה חברה, וזה קומיוניטי, כי יש לנו את הארוחות שישי שמשתלבות יחד עם האורחים שלנו, והם ממש מרגישים חלק מקומיוניטי. ואנחנו שם כדי לתת להם את הזמן הזה שהם יעשו את הפוקוס על ההחלמה או על הטיפולים שהם צריכים לעבור, ואנחנו נדאג לכל מה שהם צריכים. ואני יודעת היום שכל מה שעברתי היה בכדי לשמש אותם, בכדי לעזור לאנשים האלה. ולהיות שם בשביל ה-caregiver, שלפעמים כבר אין לה כוח, והיא צריכה סתם לשבת ולדבר, ולהוציא מה שיש להגיד, או אם זה בשביל באמת החולה, ואם זה ילדים, אז לתת להם ולעשות להם יום הולדת, ולשמח אותם, כדי להפוך את הטראומה הזאת, או את הטיפול הזה, לחוויה חיובית, ופשוט לעזור להם בזמן הכי הכי קשה, לעזור להם בתקופה הזאת ולתמוך. ויחד עם זאת אנחנו עושים באמת את הארוחות שישי שלנו, את השבתות שהם האהבה שלי. הם האהבה שלי. זה הבייבי שאני הכי אוהבת. כאילו, זה באמת, ברוך השם גדל וגדל, שסינגלס מגיעים מכל קצוות לוס אנג'לס, ומתאחדים ביחד, ושרים, ומדברים, ופשוט מרגיש את הקשר הכי קרוב להשם, שזה מדהים. תקשיב, קודם כל זה לא מובן מאליו, אני חושב, שהג'רני הזה, כאילו, יש כמה נקודות שמאוד תפסו אותי. אחד, אחרי מסע כזה, בהתחלה של 7 שנים, שיכול להיות, ולא מן הנמנע, שהיה בן אדם שאומר, טוב, עובר שנה, עובר שנתיים, עובר 3, אני מתפלל, יכול להיות שזה לא עובד, יכול להיות מה קורה פה? כאילו, הולך לצד השני, אומר, טוב, אני לא יודע, זה לא, זה כאילו, כל זה, לא יודע, זה חרטה, זה, מה, כאילו, למה שלא זה? וכאילו, יש לך איזה כוח ויפהפה כזה, אז אני מוסיפה עוד, ועוד דברים, ועוד זה, ובא, ואחרי שבא, פתאום, עכשיו רק תן שנייה רגע כזה, זה האווירה, כאילו, שאני שומע את הסיפור הזה, תן שנייה לנשום, כאילו, מה קשור? ואז יש לב, ואז, עכשיו מה? כאילו, שאתה אומר, בוא'נה, כאילו, מה הבמה היא רוצה? כאילו, מה אתה רוצה? לא מבין, כאילו... את הלב, את הדיבורים. זה מטורף. זהו, זה מה שהוא רוצה. אבל הגישה הזאת שלך, של אין יוש בעולם כלל, זה מטורף. ואני חושב שלדעתי 80% מהאנשים, כאילו זה... אני לא יודע איזה כלי יש לך, או היה לך, ועדיין יש לך, והוא רק מתעצם, להכיל דבר כזה, ועדיין להיות, יאללה, ממשיכים. וזה מה שגם הביא אותך, זה הכוח שלך, שהביא אותך גם, הנה, לכנראה שליחות הזאת, שהיום קורית. שכל המסע הזה הביא אותך, כמו שאת אומרת, לנקודה הזאת, שאת תחווי את הדבר הזה, ועכשיו לעשות לב A כזה, obviously, עזבי את הרעיון, גם אם הלכת הרעיון והיית מוציאה את זה לפועל, זה לא היה כזה עוצמתי ועמוק וטנג'יבול, כזה מוחשי, כי את חוויתי את זה על בשרי. נכון.
אני חושב שבכלל, בכללי, כל האנשים שכאילו, הדבר שלהם הטביע חותם, זה האנשים שהוא חווה את זה. נכון. אני, בגלל הסיפור שלי, וככה וככה וככה, אתה מכירה, זה ככה. נכון. והוא הקים את הדבר הזה, וזה נהיה וואו, כי הוא היה שם, הוא יודע בדיוק מה הם מרגישים, ואיך זה נראה, ומה הם עוברים, אבל תשמעי, לא מובן מאליו, זה כאילו... ברוך השם, זה רק השם, אני אומרת. כזה מטורף. לא, זה השם, אבל זה גם את שכן בחרת להסתכל על הצד הטוב, וזה כן בחרת לקום כל בוקר, וללכת לנץ, וללכת לתפילות, וללכת לאוריאל קניון באמצע. זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. נכון, אבל זה השם. הוא נותן את הרצון. הוא נותן לי את הרצון, הוא נותן את האהבה הזאת. עוד פעם, זה המערכת יחסים הזאת, זה הקשר הזה. זה באמת האהבה הזאת והקשר הזה איתו. זה המתנה. את חושבת שזה העניין פה? הקשר? כן. הנה, ככל שאני מדברת על זה, אני מבינה שרק זה מה שמציל אותי, זה מה שנותן לי את הכוח. זה הקשר. כן. זה הקשר, זה כמו, זה תלות. אני תלויה אך ורק בו. כן. זה כאילו, את יודעת, אומרים, הרבה פעמים אתה אומר, שאני מסתכל נקודתי על משהו, אני לא רואה איך זה טוב, אבל פתאום אחרי 3 שנים, תמיד אומר, עכשיו אתה מבין, שאני הכרתי אותו, וככה וככה וככה, אז אתה רואה תמונה של 3 שנים. נכון. אבל לייפטיים, אז יהיה הרבה דברים שאתה תגלה, זה כאילו לסמוך, לראות את התמונה הגדולה, ואז להגיד, מה שהיה נראה לי באותו רגע כמו כתם, עכשיו אני רואה איזה חלק מציור יפהפה. נכון. זה מה שצריך כל הזמן לבקש, זה מה שאמרת שלני, תראה לי שזה טוב, תראה לי שזה טוב. וזה בסדר לבקש את זה, זה בסדר גמור לבקש ולהגיד, תראה לי שזה טוב, תראה לי, גם רבי נחמן אומר, תראה לי שהכל יהפוך לטובה, אוי, הוא אומר את זה הבעל התניא, הוא אומר, גם הרע המדומה הזה יונק חיותו מהטוב העליון, ואני אראה, תראה לי את הישועה בנגלה ובנראה. תראה לי את הישועה, תראה לי, לא לפחד לבקש ממנו, תראה לי את הישועה. זה גם קטע של ביטחון, כאילו, אני מאמינה שאתה תראה לי את זה. לבקש שיראה לי את זה גם. בטח. כן. הראיני נא חסדך, תראה לי את זה. זה level של אמונה מאוד חזק. כן. מאוד חזק. והשיחות איתו, והקשר הזה איתו, את חושבת שלבקש משהו שאתה רואה, כי יש הרבה אנשים שאני מדבר איתם, את יודעת, כאילו מאוד, אני רוצה the greatest good. אתה תעשה מה אתה מבין, אני יודע, אני סומך עליך, תעשה מה שאתה מבין. אוקיי. לעומת, כי אני גם הרבה מתמודד עם זה. לעומת, כאילו, אני אפילו לא יודע מה טוב בשבילי. אתה יודע, תעשה מה אתה מבין. אוקיי. מצד שני, אתה רוצה משהו. אז רגע, מה יותר אמיתי? כאילו, מצד אחד יכול להיות שזה מתפנפן, מתייפף כזה, תעשה מה אתה מבין, אבל בא לי זה. מצד שני, אתה אומר, רגע, מה, אני אבקש ממנו את זה, אבל אולי זה לא טוב לי. אז מבקשים. אני מאוד בקטע של, תבקש מה שאתה רוצה, ותגיד לו, אם זה טוב בשבילי, אם זה לא טוב בשבילי, תרחיק את זה ממני, ותרחיק את זה מהלב שלי, שאני לא ארצה יותר. אבל שתדע, זה מה אני רוצה עכשיו. כאילו, כן להיות אמיתי, תשמע, אני רוצה את זה. בטח, להגיד, אני רוצה את זה. זה נראה לי טוב בשבילי, אני רוצה את זה, אבל אם זה לא טוב בשבילי, תרחיק את זה ממני, ותרחיק את זה מהלב שלי, שאני לא ארצה. תקשיב, זה קורה המון, ואני זוכרת אפילו שהייתי חילונית, והייתי יוצאת, הייתי אומרת להשם, אם זה לא טוב בשבילי, תרחיק אותו ממני, תרחיק אותו, וזה באמת ככה, אז כן, תרחיק את זה, תרחיק אותו ממני, שלא יהיה לי קשה לצאת מזה, שלא, תעזור לי. זה לתפוס בו, ולהגיד, אוקיי, מה שאתה תעשה, אני רוצה את זה. אם זה טוב בשבילי, תקיים לי את זה, ואם זה לא טוב בשבילי, תרחיק לי את זה, אבל שלא יהיה לי קשה. וכן, יכול להיות שהיא קשה, אבל אתה תרגיש שהקדוש ברוך הוא מעשה את זה, וזה עושה את זה יותר קל. כן, ומראה לך גם אולי איפה זה לא נכון. נכון. אתה משלם עם זה יותר. נכון. אבל את אומרת, כן להגיד, זה אני רוצה. למה לא? לא, לא, כאילו, בניגוד סומך עליך, תעשה מה אתה מבין. אבל יש לנו רצונות, והקדוש ברוך הוא נותן לנו את הרצון, אני חושבת שהקדוש ברוך הוא נותן לנו
כל אחד עם השיגעון שלו, או את הרצון שלו, לרצות אותו. ולמה הוא נותן לך רצון? כדי שתתפלל עליו. תגיד לו, ולמה תתפלל עליו? כדי שתהיה איתו בקשר, כי התפילה גורמת לקשר איתו. זה סיכום של רבי נחמן. לא? כן, כנראה. ממי אתה לומדת רבי נחמן? כי אתה מדברת גם הרבה על בעל התניא. נכון, שאני לומדת את שתיהם. את לומדת תניא גם? מהרב שירי אליהו בישראל. גם תניא הוא מלמד וגם רבי נחמן. כן. וואו. כן, שזה מקסים, כי בסופו של דבר זה חסידות, והחסידות יונקת את כולם מהבעל שם טוב. נכון. אז זה לא סותר את עצמו בכלל, זה רק מחזק יותר ויותר אחד לשני. שזה האמת. כן. גישות קצת, אתה יודעת, מישהו פעם אמר לי, משפט יפה, שכאילו הברסלבים זה הלב, והחב"ד זה המוח, וזה כאילו זכר ונוקבה, ביחד. באיזה זיווג כזה מיוחד של ברסלב וחב"ד, שהם איזה, אתה יודעת, כאילו, עבודת התפילות, והלב הם מאוד ככה, וברחובות, וזה, ומצד שני חב"ד, מאוד שכל, כאילו שכל ולב, הזכר ונקבי כזה, שצריך את שניהם. נכון. כולנו צריכים את שניהם, חיבור, כאילו, זה, אני חושב, השלמות בסוף. נכון, נכון. חיבור של שניהם. אני חושבת שגם לשתיהם יש את שתיהם. תראה, היום, בגלל שכל אחד יש לו את הרבי שלו, ואת החסידות שלו וזה, אבל בעצם זה הכל יונק מהבעל שם טוב, שזה הכל אותו דבר, זה החסידות, זה הכל אותו בייס. זה הכל משתרש מאותו מקור. כן. מהאור, להכניס אור. זה החסידות. נכון. זה תביא אור, תשחרר את הרע. זה להכניס אור, והחסידות זה יותר האהבה של, כאילו זה עבודת השמחה, וגם העבודה שגם בן אדם פשוט שלא יודע ללמוד, יכול להגיע להשגות. יכול להגיע לקרבה של השם. זה מה שהבעל שם טוב רצה להנפיק בדור שלנו בעצם. כן. רבי נחמן הרבה מדבר בפשיטות הזאת. נכון. הפשיטות הזאת. נכון. לא פשוט להיות פשוט. באמת לא פשוט להיות פשוט. נכון. ואם אתה אומר, רגע, בוא נע, כאילו, תוריד הכל. וזה קשה, נכון. וזה קשה, זה קטע הזיה הזה. נכון, כאילו, תוריד הכל, למה, מה הכי, על פניו זה הכי, כאילו, הכי קל. ואנחנו מתכסים בכל כך הרבה, מתכסים. זה הכל, זה דור ההתכסות, האקסיה. את רואה את המשיח בא בקרוב? מה את חושבת על הדבר הזה? למשיח, כן, אבל בעזרת השם. זה קטע כזה או שזה גג? מה? לקנות לבוש? יש קטע כזה? יש עניין. באמת? בטח. מה? תסבירי. שכאילו, שתהיה יש איזה דיבור כזה? שתהיה מוכנה למשיח. לבנות ובנים או... לא יודעת לגבי בנים, אני יודעת שלי יש סמלה. וואלה. כן. איך את רואה את זה? את מה? את המשיח? כן, את החיים. לא יודעת. יש לך איזה משהו כזה? לא. אני לא יודעת, ממש לא יודעת. לפעמים אני מנסה לשאול וזה, אבל כל מיני, אז אני מקבל תשובות מפה, לא יודעת. אני מניחה שכשהמשיח יבוא כולם יתבודדו. זה מה שצריך, כולם ידברו עם השם. זה מעניין. תהיה אמונה. את יודעת, יש לי ג'וי. כן. הוא הרבה שנים עוקב אחרי אילון מאסק. אוקיי. והוא כל הזמן אומר לי, תשמע, את יודעת, עובר כמה חודשים, הוא אומר לי, הוא ככה קרוב להגיד שיש הקדוש ברוך הוא. שיש בורא. אני אומר לך, אני עוקב, ועכשיו, בהתחלה לא, הוא מאוד, את יודעת, מדע וזה, ולא מאמין ואתאיסט. וואו. והוא עוקב אחריו, ולפני כמה חודשים הוא אומר לי, תקשיב, אני אומר לך, הוא כמעט שם, ולפני כמה חודשים הוא שלח לי איזה פודקאסט, שהוא אומר, שאומרים לו, מי האיידול שלך וזה, ואז הוא אומר, הבורא. אז אומרים לו, הבורא, אתה אמר לזה, הוא אומר, לא, איך יכול להיות שזה, כאילו, פעם ראשונה שהוא הודע, שיש כוח עליון, שמנהל את הכל. איך הוא קרא לו? קריאטור. קריאטור, כן. אוקיי. הוא אמר השם יתברך. עוד לא, הוא עוד יגיע. עוד לא אמר השם, עוד לא אמר יתקבבקה, אבל יש בורא. זאת אומרת, עכשיו, באחת השיחות עם ג'ו רוגן, בפודקאסט, הוא דיבר איתו על AI, כאילו, אתה יודעת, הוא מאוד מעורה בעניין, והוא אומר לו, מה יהיה עוד 10-15 שנה עם הדבר הזה? אז הוא אומר, אנשים יהיה להם זכות בחירה בכלל אם לעבוד, כולם יהיה הכל, אוטופיה.
הכל יהיה, לכל אחד יהיה את הזה שלו, לא צריך, כאילו, יש רובוטים שעושים את, הכל יהיה, כאילו, לכולם פשוט מקבלים את בדיוק מה שהם צריכים, הכל, כאילו, לכולם יש כסף, מי שרוצה אקסטרה, וזה יכול לעבוד, אבל כולם, אתה לא צריך... זה מה שה-AI אמר? זה מה שאילון מאסק אמר, שמה יהיה עוד 10-15 שנה עם ה-AI. זאת אומרת, הוא כבר יעשה את הכל, אנחנו לא נצטרך לקום לעבודה ולעשות דברים, זאת אומרת... אז איך יהיה כסף? יהיה לך את זכות הבחירה, יהיה שפע אינסופי הרי היום. זאת אומרת, יהיה איפה הוא, לא, זה עניין של מעמדות וזה, נכון? כאילו, הרי אם לוקחים את כולם עכשיו ואומרים, אוקיי, יש את כל המשאבים בעולם, יש כסף אינסופי, יש עשיר, נכון? יש אינסוף משאבים היום, יש אוכל עכשיו אפשר להכיל את כל העולם, יש מים להכיל את כל העולם, זה לא שיש חוסר, יש אינסוף. יש מעמדות, יש שחיתויות, יש ממשלות, נכון? כאילו כמה כספים הולכים, רק לוקחים את כל הכסף של הגן אינדסטרי, של כל הנשק, רק זה כאילו יכול להכיל את כל העולם לשנים קדימה. זה אחת התעשיות הכי משגשגות, מיליארדי דולרים. מה זה? יש את השפע, זה ברור לכולם. עכשיו שחיתויות וממשלות ושליטה, ולאחדים, לאחוז קטן מאוד מהאוכלוסייה, יש את הכל. אוקיי. זה אומר עוד 10-15 שנה שיהיה את ה-AI, זאת אומרת, הוא מתאר איזה עולם מאוד מאוד אוטופי, שהם יעשו הכל, והכל יהיה, כאילו בן אדם שורה תחתונה יוכל לבחור אם לעבוד או לא. ואתה מחבר את זה, ואתה אומר, רגע, מות המשיח. מות המשיח, כאילו, יכול להיות שדווקא משער הנון, זהו, בדיוק. יביא לנו מה-AI שכולם עכשיו, אתה יודעת, זה הדבר שהכי כאילו תופס את ה-consciousness, זה המכשיר הזה, כאילו אנחנו, אפל, אגב זה עם התפוח והביס, כאילו הכל מתחבר, כאילו זה הדעת, זה הדעת, כן, ואתה מסתכל ואתה אומר, אבל אומרים שבגאולה, שדווקא מהנון, שאנחנו נגיע היום במוכנות יותר, אז הם לא אוכלו, במצרים זה כאילו היה ממתת, ומהר לצאת ובחיפזון, וגם לא כולם יצאו. אבל היום כאילו אנחנו כבר יכולים להיכנס לנון, שאומרים שאנחנו בנון, אבל מהנון של הנון אנחנו נצא. בהחלט. לנון של הקדושה. אני מאמין. אז זה מעניין, כאילו, שאתה מסתכל, אתה אומר, יכול להיות כל ביאת המשיח יהיה בכלל איזה AI, כאילו, אתה יודעת, אנחנו נחיה בעולם שרובוטים עושים הכל, ואתה יכול לשבת ללמוד תורה. תקשיב, יש מצב, אתה יודע מה זה משיח, הרי משיח יודע הכל. זה כמו שאתה אומר, אני שואלת ה-AI, הוא נותן לי את התשובות. המשיח ידע הכל, ידע לתת את התשובות, ידע לכוון. אולי זה משהו שמוריד לנו קצת השגה, שזה דבר שהוא אפשרי. נכון, תודעה של, רגע, יכול להיות. בדיוק, הנה, יכול להיות, זה לא מופרך. כן, כן. נכון? כן. מעניין העניין הזה. ממש. היה באחד הערבים שלכם, שאגב, אין דברים כאלה, וזה ארוחות, תמליץ. ולב אלי, ותכף אנחנו גם שגר אינסטגרם, וזה. היה איזה, אני לא זוכר מי זה היה, והוא עמד ודיבר, והוא נתן סיפור אחד היפים, שאני לוקח אותו להרבה, גם אפרופו תודעה של משיח. אז היה איזה חסיד לבעל שם טוב, והוא אמר לו, אני רוצה לראות את אליהו הנביא. אז הוא אמר לו, אין בעיה, אפשר לראות את אליהו הנביא, הוא ממש השתוקק לראות את אליהו הנביא, הוא אמר לו, תקשיב מה תעשה, יש איזו אישה, אלמנה, במורד ההר, במורד הבקעה שם, והוא היה בן אדם מאוד, החסיד הזה היה בן אדם מאוד עשיר, והיה לו כסף, ובעל ממון, כיסים עמוקים, אבל אתה צריך לפנות את היום חמישי שלך, ללכת לקנות אוכל בשוק, לבשל, אתה בעצמך, הגיע כאילו, ויום שישי אתה הולך לעשות איתם שבת, אין לה בעל, אין לזה, עם הרבה ילדים, והם גם במצב כלכלי לא טוב, וזה. אתה מסיים אתה תעשה את הארוחה, אתה תראה את אליהו הנביא, אומר לו, הלאה וזה. הולך, עושה קניות בשוק וזה, ומשקיע, ומפנה את היום, ומבשל, וסוגי סלטים ועולם וזה, ולוקח יום שישי את כל הדברים, הולך שלום, מה קורה, אני ככה וככה, באתי להביא לכם אוכל, וואו, וזה, עושה איתם זה. יוצא, מסיים את הארוחה בשישי, מסיים. יוצא החוצה, מסתכל. לא רואה את אליהו הנביא, אומר, טוב, אולי אני אלך לחזור הביתה, נעשה איזה קצת תהילים, וזה, מסתכל, זה, יוצא החוצה, מרפסת. אולי יום שבת, לא רואה, בא במוצא, שאתה אומר, אומר, תשמע, עשיתי כל מה שאמרת, מה אני לא החסרתי? אומר, לא, תשמע, עשית טוב, נעשה עוד פעם שנייה בטוח אתה תראה אותו. עובר שבוע, מחכה לזה, יום חמישי שוב, הולך לשוק, קניות, עולם וזה, בישולים, יום שישי, מגיע, דופק, מה העניינים, המצב, עושה איתם עוד שבת. יוצא החוצה, מסתכל, אין אליהו הנביא, הולך, מחפש התבודדות, הולך, חוזר הביתה, זה,
מגיע מוצא שאומר לי, תשמע, יבל שם, אמר לו, תשמע, כאילו, עשיתי אחד על אחד, הבטחת שזה, אומר לו, תשמע, זה פעם שלישית, בטוח קורה. טוב, מגיע יום חמישי, כל הקניות, הכנות, עניינים, יורד אליהם. במורד הזה, איפה הבית? הוא שומע את אחד הילדים, אומר לאמא, אמא, אליהו הנביא הגיע. שכאילו הסיפור הזה מראה, אני לוקח את אליהו הנביא הזה כמו המשיח, זאת אומרת שכאילו הוא היה אליהו הנביא של המשפחה הזאת. ממש. ואנחנו, זאת אומרת, זה בתוכנו, המשיח זה בתוכנו, הרי זה פנימי וחיצוני, זה יהיה גם בקשמי וזה גם בפנימי. שאנחנו המשיח של עצמנו בתוכנו, אנחנו גם המשיח לאחרים, וגם שאני יכול להיות אליהו נביא של מישהו מסוים, הוא אליהו נביא של מישהו אחר. זאת אומרת, זה סייקל כזה, ספירלה כזאת, שזה גם עניין תודעתי של, אתה יודע, זה גאולה, הרבי מלובביץ' אומר, גאולה פרטית וגאולה כללית. זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם לגאולה הפרטית שלנו, לפתוח את המיצרים האלה, לפתוח את התבניות, לפתוח את כל הקונספטים האלה שאנחנו רואים את החיים, מיצרים האלה, והמשיח חלק מתוכנו. התגלה, נכון. כאיש אחד בלב אחד, כן. מקסים, I love it. כן. ממש יפה. גלית אורביץ, תקשיבי, איזה שיחה, אפשר גם עוד שבועות, אני יודע שהמצלמה גם רוטטת לי שעוד שניה, אנחנו מסיימים את הלימיט של הזה. איזה יופי. תודה רבה, היה לי כיף, איזה כיף, התרגשתי, רציתי לבוא, וממש ממש היה לי כיף, ברוך השם, תודה. לב אליי, בואו רק נגיד איזה כמה מילים, אז ארגון שמארחים אנשים מכל העולם, בסוויטות, לזמן לא מוגבל, כאילו כל אחד עם הניתוח שלו, נכון, זה תלוי בהחלמה. זה כן short term, זה לא long term, זה short term, between 2 to 6 weeks, usually. שזה long term מאוד. כן, זה לא יומיים, 3. לא, ודאי. כן, אוקיי. ארוחות שישי. נכון. כמעט כל שבוע, חמישי, אני עד הרבה אצלכם, המון, כבר בן בית. ברוך השם. וגלית זיקית אותי לשמור שבת כהלכתה פעם ראשונה. ואחת הסוויטות, וסולה, והמון אנשים שנפתחתי לעולם מטורף. ברוך השם, איזה כיף. כן, אז זה מה שתראי, מה זה ההשפעה הזאת של הדבר הזה, וכל הכבוד, ובשריכם. ואיפה אפשר למצוא, איפה אפשר לתרום, כאילו יש עמוד באינסטגרם, פייסבוק? יש גם אינסטגרם, יש גם פייסבוק, תקשיב, אני לא יודעת בדברים האלה, אבל יש. מה הם רושמים, לב אליי? כן. לב אליי, L-E-V-L-A. נכון. תעשה להם איזה השטג כזה. נוסיף לכם איזה השטג, ומי שרוצה לתרום, שזה כמה שאפשר, זה תמיד, נכון, בדרך כלל זה... זה הכל, זה קמפיין כזה, אבל זה כל הזמן. את זה אני חייבת להגיד, שהכל זה donation base. האורחים שלנו לא משלמים כלום, זה הכל חסד. אנחנו עושים כל הזמן fundraising ומגייסים כספים וזה, אבל זה ממש גם הארוחות שישי שלנו, וגם השהות של האורחים שמגיעים כאן לטיפולים רפואיים, זה הכל חסד, כאילו זה הכל בחינם, לא משלמים שום דבר. שתבינו, סתם, כאילו, איך שאני רואה את זה, ואני פעם ראשונה שמעתי וראיתי גם את הסוויטות, זה כאילו בן אדם, סתם דוגמה, משפחה ממודיעין, ירושלים ראשון, ניקח שנייה רגע את הארץ, באים לאיזה טיפול מיוחד, שיש איזה עניין גם עם לב, נכון? ויש סתומים ודברים כאלה. יש לב, יש כל כך הרבה, יש טיפולים שסרטניים, אוזניים, מלא. דברים שאין בארץ, שגם ככה, רק הטיפול הזה הוא לא בסל, הם צריכים כאילו לגייס כספים לא נורמליים, כאילו 500,000, מיליון, דברים כאלה, בשביל איזה דוקטור על, נגיד שסתום ללב, או איזה טיפול אוזניים מסובך, והוא צריך להגיע לסן דייגו, או לסן פרנסיסקו, וללוס אנג'לס, כדי לעשות את הטיפול הזה. עכשיו, זה טיפול שאורך, יכול לערוך חודש, חודשיים, עד שמגיעים, זאת אומרת, כל המשפחה מגיעה, עם איזה ילד בן 6 מתוק, שיש לו איזה משהו באוזניים, והם עכשיו מגיעים לסיבוב הזה, אז תחשבו, חוץ מהניתוח עצמו שעלה הון תועפות, באמת הון תועפות, לארגן כסף כזה למשפחה רגילה בארץ, עכשיו 2 מיליון פלוס, זה פסיכי, ארגנו את זה, עכשיו לגור ב-LA, סתם שתבינו, כאילו המוטל הכי שבור, למשפחה של 4 ילדים, היום איפה? יותר מזה, כאילו, $250-300 ללילה, תעשו כפול, 4 נפשות, 5 נפשות,
אוכל לנשינה. אוכל, רק אוכל פה, כאילו ארוחה הכי מאפנה, $30 לילד, כפול 4, כפול הלינה, כפול הזמן, כאילו זה רק זה, כאילו כמה חודשים יכול להיגמר, משפחה של 4-5 נפשות יכול להיגמר גם $500,000. כן, לא, בקלות. ואתם כאילו סוגרים את הבסטה הזאת. נכון. ואני הייתי עד, המקרר מפוצץ, ומגנומים, ומה שאתם לא רוצים, וחטיפים, כאילו, אתה פותח כל טוב, באמת, מפוצצים את המקרר, מקפיאים, מלא בשר, כאילו, הכל, באמת, כאילו, פינוקים וזה, ואשריכם, באמת, חזק וברוך, מי ייתן ושיהיה עוד כאלה, ושתגדלו, ושכולנו נגדל, ושיהיה לנו גם, זו זכות מטורפת לעשות את הדונשן הזה, כי זה חסד טהור, שהולך למקום באמת הכי אמיתי שאני מכיר. תודה רבה, אורי. איזה כיף. ממש.